היום אנחנו נדבר על עשרה בטבת. עשרה בטבת זה תאריך מאוד מיוחד, שהתאריך שלו בעצם בו נבוכדנצר מלך בבל הצר על ירושלים. בגמרא, במסכת ראש השנה בדף י"ח עמוד ב', יש מחלוקת מתי היו צריכים לקבוע את התענית. היום, האם היום, בתאריך שלנו עכשיו, היום התאריך הוא ה' בטבת. האם זה התאריך שבו צריכים לקבוע את התענית? או אולי צריכים לקבוע את התענית לעשרה בטבת, כמו שבאמת אנחנו נוהגים. בגמרא בראש השנה י"ח עמוד ב' יש בזה מחלוקת תנאים בין רב לתלמידו. הרב הוא רבי עקיבא, תלמידו הוא רבי שמעון בר יוחאי. לפי רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו היינו צריכים לקבוע את התענית בה' בטבת. לפי רבי עקיבא, אנחנו צריכים לקבוע את התענית בעשרה בטבת. יש לנו הלכה שהלכה כבתראה. אז אם הלכה כבתראה כמו האחרונים, אז איך היינו צריכים לקבוע הלכה כדעת רבי שמעון בר יוחאי? לקטנות מחר, בה' בטבת. למה אנחנו דוחים את התענית לעשרה בטבת? כמה טעמים יש בזה? טעם אחד, שהכלל שהלכה כבתראה, נכון שזה כלל, אבל זה התחדש בדור יותר מאוחר, בתקופת האמוראים, בתקופתם של אביי ורבה. אז מילא, בתקופתם של התנאים עדיין זה לא התחדש. לכן שם לא אומרים את הכלל של הלכה כבתראה. טעם שני, יש לנו כלל, הגמרא אומרת מסכת עירובין, בדף ממבב, הגמרא אומרת שמה שהלכה כרבי עקיבא מחברו. אז אם הלכה כרבי עקיבא מחברו, לא כל שכן מתלמידו, אם כשרבי עקיבא נחלק מול כל חכם אחר, יהיה מי שיהיה, כשרבי עקיבא נחלק עם מישהו אחר בתורה, לעולם תהיה הלכה כרבי עקיבא. אם יש רבים, אז הלכה כרבים. הלכה כרבי עקיבא מחברו ולא מחבריו. כלומר, כשרבי עקיבא נחלק מולו יש חבר, לא משנה מי החבר הזה. איזה תלמיד חכם שיהיה, שרבי טרפון, שיהיה רבי שמעון בר יוחאי, שרבי ישמעאל, שיהיה מי שיהיה. כשרבי עקיבא מולו יש חכם, רבי יהושע, רבי טרפון, רבן גמליאל, לעולם תהיה הלכה כמו רבי עקיבא. תראה מה זכה רבי עקיבא. רבי עקיבא זכה שההלכה נפסקה כמו. מתי חזר בתשובה? בגיל 40. התחיל רק לקרוא, לא יודע לו ברכת המזון, לא א' ב' לא כלום. תראה מה זכה. רבי עקיבא, אור העולם. למד תורה במסירות נפש, הלכה נפסקה כמותו. אז זה הכלל. הלכה כרבי עקיבא מחברו, אבל לא מחבריו. כשיש, נגיד, משניים ומעלה כבר, הלכה תמיד לעולם תהיה כמו החברים, לא כמו רבי עקיבא. זאת אומרת, הכוח של רבי עקיבא הוא חזק, יהיה מי שיהיה תמיד לעומת מי שיבוא כנגדו. לכן, כשיש לנו בהלכה מקומות שלכאורה סוטים מהכלל הזה, תמיד ישר, כל הראשונים שואלים, למה ההלכה לא נפסקה כמו רבי עקיבא, הרי הלכה כרבי עקיבא מחברו. אותו דבר פה. בהלכה שלנו, נכון רבי שמעון בר יוחאי אומר לצום בה' בטבת, ורבי עקיבא אומר בעשרה בטבת, אז שאלנו הרי הלכה כבתראה, הלכה כבתראה, אבל לא כשזה עומד מול הכלל, שהלכה כרבי עקיבא מחברו, אז אם הלכה כרבי עקיבא מחברו, כל שכן מתלמידו רבי שמעון בר יוחאי, איך אמר שם בירושלמי מתחילת מסכת סנהדרין, בפרק ראשון אמר לו רבי עקיבא לרבי שמעון בר יוחאי, אמר לו דייך שאני ובורך מכירין את כוחך, אז זה רבי עקיבא, הוא רבו של רבי שמעון בר יוחאי. לכן רבי שמעון אומר לצום בה' בטבת, ואילו רבי עקיבא אומר לצום בעשרה בטבת, וההלכה נפסקה לצום בעשרה בטבת כמו שאנחנו נוהגים. אז טעם ראשון, הרי הלכה כבתרי עדיין לא התחדשה, לא התחדש עדיין הכלל הזה. טעם שני, כי הלכה כרבי עקיבא מחברו, וכל שכן בפני תלמידו רבי שמעון בר יוחאי. זה שני טעמים שכתוב ברבותינו הראשונים. טוב, למה רבי שמעון בר יוחאי אומר לצום בה' בטבת, ורבי עקיבא אומר לצום בעשרה בטבת? בכללות, כל חודש טבת עצמו, אנחנו ניגע בזה כבר, שהזוהר הקדוש אומר שהחודש הזה זה לא בדיוק שייך לעם ישראל. כך כתוב מפורש בזוהר הקדוש בפרשת שמות בדף י' ב' עמוד א', שיש חודשים שהם שייכים ליעקב, כלומר לעם ישראל, ויש חודשים שהם שייכים בר מינן לעשיו. וכיוון שהם שייכים לעשיו, לכן היה להם כוח ושלטון לעשיו לשלוט בזמן הזה. עשיו זה אומר, עשיו עצמו אדום וגרורותיו. אז בואו נראה מה כתוב בגמרא. בגמרא בראש שנה בתחילת עמוד ב' הביאה לנו את הפסוק בספר זכריה,
ששם כתוב כך, כה אמר השם, כה אמר השם, כה אמר השם צבאות, צום הרביעי, זה י' ז' בתמוז, וצום החמישי, זה תשעה באב, וצום השביעי, זה צום גדליה, וצום העשירי, זה חודש טבת. למה זה נקרא רביעי, חמישי, שביעי ועשירי? על שם החודשים, כי החודשים לפי התורה, לפי התנך, זה הולך מניסן, ניסן ראשון הוא לכם לחודשי השנה, לכן הנביא בזכריה בפרק ח', כשהוא מונה את החודשים, את הצומות, הוא גם מונה את זה לפי סדר של התורה. אומר הנביא, כל הארבע הצומות האלה יהיה לבית יהודה לססון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. כך אומר הנביא בספר זכריה בפרק ח'. אומר רבי עקיבא, בברייתא בראש השנה י"ח עמוד ב', מה התכוון פה הנביא בפסוקים האלה? אומר את הגמרא, צום הרביעי, תניא, אמר רבי שמעון, ארבעה דברים מהרבי עקיבא דורש, ואני אין דורש כמותו. צום הרביעי זה תשעה בתמוז, שבו הובקעה העיר, שנאמר בחודש הרביעי בתשעה לחודש, והחזק הרעב בעיר, ולא היה להם לעם הארץ ותיבקע העיר. ומה העיקר אלה רביעי? למה אתה קורא לחודש הזה רביעי? כמו שאמרנו, כי מניסן, החודש הרביעי, זה חודש תמוז, זה רביעי לחודשים. צום החמישי זה תשעה באב, שבו נשרף בית אלוהינו. ועם העיקר אלה חמישי, חמישי לחודשים. צום השביעי זה שלושה בתשרי, שבו נהרג גדליה בן אחיקם. ומי הרגו? ישמעאל בן נתניה הרגו. ללמדך ששקולה מתתן של צדיקים כשריפת בית אלוהינו. ומה העיקר אלה שביעי? שביעי לחודשים. צום העשירי זה עשרה בטבת, שבו שמח מלך בבל על ירושלים, שנאמר בספר יחזקאל בפרק כ"ד בהתחלה, והיא דבר השם אליי בשנה התשיעית בחודש העשירי בעשור לחודש. למור, בן אדם כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה, שמח מלך בבל אל ירושלים. ומה העיקר אלה עשירי? עשירי לחודשים. זה מעניין למה הגמרא פירשה, למה זה... אחרי שכבר אמרת לי בהתחלה שהחודש הרביעי הוא נקרא רביעי בגלל שהוא רביעי לחודשים, אז החמישי הוא גם החמישי לחודשים, והשביעי הוא גם לחודשים, וגם העשירי הוא לחודשים. אבל יכול להיות שזה שגרה דלישנה של הברייתא, שהיא מסבירה את הפסוק, אז ככה הסביר, פירטה כל דבר ודבר. שואלת הגמרא, והלא היה ראוי יום זה לכתוב ראשון? כי מה השלב הראשון של חורבן הבית? זה המצור. ואם המצור היה בטבת, בעשרה בטבת, אז צריך להיכתב בהתחלה, המצור שעשו. למה הנביא, כשהתחיל להביא את סדר המאורעות, הוא לא הביא את זה כסדרם. הוא בהתחלה מתחיל איתך בתמוז, עובר לאב, עובר לגדליה בן אחיקם, לתשרה, ומשם מגיע לטבת. אבל טבת הוא הראשון, טבת הוא לא האחרון. והצום הזה הוא חמור, כמו שכותב רבנו דוד אבו דרהם, דוד זה בית יוסף, בהלכות תענית, שאילו היה עשרה בטבת חל בשבת, לא היה נדחה. אז אנחנו לא פוסקים ככה להלכה. הראשונים לא מסכימים עם זה, לא כולם מסכימים עם זה, אבל טוב, אבל תראה, יש לך רטבה, יש לך אבו דרהם, יש לך ראשונים, הראשונים חולקים, אילו היה בשבת, אם היה נדחה או לא היה נדחה. אבל אתה רואה שיש פוסקים שאומרים שעשרה בטבת לא היה נדחה. ולמה? כיוון ש... כן. למה? נכון בעצם, אבל מה הסיבה? כיוון שבו התחיל הפורענות. איפה שהתחיל הפורענות? כל דבר הרי הולך בשורש שלו. איפה השורש? מאיפה הכל התחיל? למה שבת מעין עולם הבא? כי כל שבת בעצם מתחיל מהשורש שלה. מה השורש של השבת? זה שבת בראשית, השבת הראשונה של העולם, שבת של מתן תורה. אז כל שבת, כל דבר זה הולך לשורש, שורש העליון, אותו דבר פה. שואלת הגמרא, והלא ראוי יום זה לכתוב ראשון, ולמה נכתב כאן, למה הוא נכתב בסוף הפסוק? אומרת הגמרא, כדי להסדיר את החודשים כתקנן. מה תכתוב? קודם כל צום העשירי, אחר כך תכתוב צום הרביעי, ואחר כך צום החמישי, זה לא מסתדר. אז עשה לך את זה לפי סדר החודשים. עד כאן מדברי רבי עקיבא.
רבי שמעון בשם רבי עקיבא, אומר רבי שמעון עצמו, ואני איני אומר כן, אלא צום העשירי, לא כמו שהעולם חושבים, צום העשירי הכוונה עשירי בטבת, צום העשירי אמרנו הכוונה החודש העשירי. אז אומר רבי שמעון, אתה רבי עקיבא הסברת הרב שלי שהכוונה על עשרה בטבת. אומר לא, צום העשירי הכוונה חודש טבת, אבל חמישה בטבת, כלומר ה' בטבת שזה היום. נפקא מינה, שאפילו שההלכה לא נפסקה כרבי שמעון, אבל מהר, אדם לכל הפחות ימעט בהנאותיו. מלבד שזה יוצא יום שני מהר. למה? מה הסיבה? אומר רבי שמעון, כי אם אתה הרי קבעת את עשירי בטבת, את הצום העשירי על מה? על זה שמלך בבל נבוכדנצר הגיע לירושלים ועשה מצור. תראה, אז למה תלך לפי, אם כבר אתה הולך לפי התחלה ואתה קובע על עצם זה שקבעו מצור, אומר אז תלך כבר יותר מזה, למה? כי מתי באה שמועה לגולה שהוקטה ירושלים? בחמישי בטבת. בהי בטבת כבר יצאו כרוזים ואמרו שירושלים הוקטה, שנאמר, ואני אומר כן אל הצום העשירי זה חמישה בטבת, שבו באת שמועה לגולה שהוקטה העיר. מתי? 11 שנה לפני חורבן בית ראשון. כבר אז בחמישי לטבת, בשנה, כן? שלאחר החורבן, אז הגיעה השמועה לקעת העיר. הרי 11 שנה, נכון היה לנו, 11 שנה לפני חורבן בית ראשון, הוגלה לבבל יחוניה מלך יהודה עם קבוצה גדולה של יהודים. זה היה 11 שנה לפני. אותה קבוצה שהיו בגולה בבבל, מתי שמעו שנשרף הבית ונחרב בית המקדש? הפעם הראשונה שהם שמעו את זה, זה היה בהי בטבת. מתי הם שמעו את זה? הפעם הראשונה זה היה בהי בטבת. וכך אומר הנביא בספר יחזקאל פרק למד ג' ויהי ב-12 שנה, בעשירי, בחמישה לחודש לגלותנו, בא אליי הפליט מירושלים למור, הוקטה העיר. ועשו יום שמועה כיום שריפה. אדם ששומע, יש בהלכה בלכות אבל בר מינה, יש דין של יום שמועה. יום שאדם שמע שנפטר לו אחד משבעה קרוביו. תאמין? יש, אבל הוא נפטר לפני 70 יום. ורק היום אומרים לו, תשמע, מצאו את הגופה שלו מתה. בודקים, בודקים, יש עדות לזה שמת. אבל רק היום, יום שמועה. מתי בא לו היום השמועה? ביום השבעים. יום שמועה קובעים אותו כיום שריפה. ככה זה. אומרת הגמרא, ועשו יום שמועה כיום שריפה. מתי הרי היה שריפת בית המקדש? תחילתו היה בתשעה באב, לקראת ערב, כמו שכתוב בתענית חפתת עמוד א'. והרי תשעה באב, הרי קבענו אותו ליום של תענית, בגלל יום שריפת אלוקנו. אבל אלה שהיו בגולה לא שמעו את זה, אלא אך ורק בחמישה בטבת. אז כלפם את החמישה, אלה שהיו בירושלים, אלה שכן ראו את החורבן, קבעו באותו רגע, קבעו את זה ליום של מספד, את יום תשעה באב, והתאבלו על הארץ והצטערו. אבל אלה שהיו בגולה, לא שמעו מהחורבן עד ה' בטבת, ורק בה' בטבת בא אליהם הפליט ואמר להם, בית מקדש נחרב. לכן קבעו להם את יום חמישה בטבת, כיום שריפת אלוהינו, כמו יום תשעה באב, שהוא יום של חורבן, אותו דבר היום שאנחנו בגולה שמענו שנשרף הבית, אז הם קבעו על עצמם מתי צריכים לצום. על מה אנחנו מדברים? על חורבן בית ראשון. לא על בית שני. באמת כל הפוסקים שאלו. הרי אתה רואה שלגבי חורבן בית, לגבי י"ז בתמוז, אתה רואה שמתי אנחנו קבענו את הצום הרביעי? בי"ז בתמוז. אף על פי שבבית ראשון מתי היה? בטט בתמוז. בכל אופן, מתי קבענו את התענית לי"ז בתמוז? למה? כי אמרנו שהולכים לפי חורבן בית שני, ולא לפי חורבן בית ראשון. אז הפוסקים שואלים, למה בבית ראשון, למה בעשרה בטבת, למה על חודש טבת אומר רבי שמעון, אנחנו נקבע את ההלכה לפי
השמועה שהגיעה על שריפת בית אלוהינו בהי בטבת. הרי בתמוז אתה קובע, הרי בצום הרביעי אתה קובע את זה לפי בית שני. אז למה, למה פה אתה לא קובע את זה לפי בית שני? למה לפי בית ראשון? טוב, זה אחד ההערות שהפוסקים שואלים. השאלה השנייה שעומד עליה מנחת חינוך, איך יכול להיות שאלה כל כך יסודית, נחלקים בזה רב ותלמיד, האם לקבוע את הצום לפי הזמן שבו שמועה נשמעה, שזה הודעת רבי שמעון באי בטבת, או לפי היום בפועל הראשון שבו התחיל הפורענות במצור עצמו. מה, הם לא יודעים? הרי יש לנו כל כך הרבה שנים מחורבן בית ראשון עד חורבן בית שני. רבי עקיבא הרי נמצא. אחרי חורבן בית שני הוא עדיין חי. בזמן בית המקדש הוא עדיין נמצא, והוא חי עוד 40 שנה אחרי החורבן, ככה משמע. וככה רואים בגמרא במסכת מכות דף כ"ד, אפילו ששם לא כתוב את המניין של 40 שנה, אבל זה חשבון שעשינו אותו כמה פעמים כבר, לא נחזור על זה. רבי עקיבא היה גם בזמן המקדש, וגם אחרי החורבן, אבל איזה חורבן, איזה בית? בית שני אנחנו מדברים. אז מה עשו עד אז? זה שאלת המנחת חינוך. מי אז שקראו את הצום הרביעי? הרי זה הנביא זכריה כבר כותב על הצום הרביעי. אז מי אז תקופת הנביאים שקבעו את הצום? מה, לא קבעו באיזה יום, באיזה תאריך? האם קובעים את הצום העשירי בעשרה בטבת? או שקובעים את הצום בהי בטבת לפי יום השמועה שנשמעה לאחינו שבגולה? יש שאלה שלא ראיתי שעמדו עליה, אבל למה בכלל צריכים ללכת לפי יום השמוע? למה לא ללכת במכלל לפי הזמן האמיתי? מה הסברה של רבי שמעון? אז צריך לומר כך, כי רוב ישראל לא ידעו כי הם היו בגולה. אז נכון שהיה, נכון שצר מלך בבל על ירושלים, נכון, בו ביום הוא קטע עיר והכל, עשה מצור. אבל הרבה מעם ישראל, ואולי אפילו הרוב של עם ישראל, לא היו באותו הזמן שם, אז הם לא ידעו. וכיוון שהם לא ידעו, הם לא היו בצרה הכללית של עשרה בטבת. לכן אמר רבי שמעון, נקבע להם את זה בהי בטבת. טוב, זה השאלות ששואלים פה שצריכים לברר אותם, תקף נראה. אומר רבי שמעון, ונראים דבריי מדבריו. אומר דלך, אני חושב שמה שאני אומר, שצריכים לצום בהי בטבת, זה הרבה יותר טוב ממה שהרב שלי רבי עקיבא אומר לצום בעשרה בטבת. אומר, אתה יודע למה? שאני אומר על הראשון ראשון, על הצום הראשון שהזכירו אותו בפסוקים, על זה שנבקע העיר, כוונה בתמוז, ועל האחרון שהוזכר במקרא, גם כן אחרון, על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. מה האחרון? השמועה שהוא קטע עיר, כוונה על ה' בטבת. אבל הוא, רבי עקיבא, מה אומר? על ראשון, מה הוא אומר? על הצום הראשון שהוזכר במקרא, מה זה? זה כנגד המאורע האחרון, שזה נבקע העיר. ועל הצום האחרון שהוזכר במקרא, זה כנגד הראשון. אלא שהוא מונה לסדר החודשים, ואני מונה לסדר הפורענויות. טוב, יש מחלוקת בין רבי עקיבא לבין רבי שמעון, האם הולכים לפי סדר המאורעות של הפורענות, או לפי סדר החודשים. ולהלכה, כמו רבי עקיבא, שזה הולך לפי סדר החודשים, ולכן כשכתוב צום העשירי, הכוונה על חודש טבת, ואיזה זמן בחודש טבת? אמרנו, עשרה בטבת. טוב, מה נעשה עם השאלה, מה היה כל השנים? איך לא קבעו? אז המנחת חינוך אומר דבר יפה מאוד, יסוד גדול. הוא אומר כך, כשהנביאים קבעו זמן של צום, הם לא קבעו יום מסוים. ביום הזה צמים, לא. כך הוא אומר. הם אמרו, יש לך ארבעה חודשים שבהם אנחנו צמים. יש לך תמוז, אב, תשרי וטבת. דע לך, בארבע חודשים האלה היה זמן של פורענות, בארבעה החודשים האלה אתה צריך לעשות צום. איזה יום? הנביאים לא אמרו איזה יום. כך הוא מחדש.
אז נמצא שכל החודש עצמו הוא מוכשר לזה. הוא אומר, הראיה, אומר, בוא תדקדק בפסוק, מה כתוב? כה אמר השם צבאות, צום הרביעי. הנביא לא אמר לך איזה יום בחודש הרביעי. אני אמר לך צום הרביעי, מה זה צום הרביעי? בחודש הרביעי, החודש הרביעי הוא מוכשר לצום. הצום החמישי, החודש החמישי הוא מוכשר לצום. החודש השביעי, אותו דבר החודש העשירי, החודש כולו הוא מוכשר לצום, למה הועיל בעיה בפורענות? עכשיו, איזה יום מתוך החודש הזה תצום? אומר, באמת, לא ידעו. אומר, מה תגיד, מה עשו כל אותם הזמנים של בית שני? הוא דעתו כך, יש בזה מחלוקת, שברגע שבנו את בית שני, שזה אומר, 70 שנה אחרי חורבן בית ראשון, כבר בנו את בית שני, התבטלו בכלל כל הצורות. ואומר המנחת חינוך, על זה אמר הנביא זכריה, כה אמר השם צבאות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, לבית יהודה לזה שונו לשמחה, ולמועדים טובים. אומר, עכשיו שאנחנו בדור החורבן, אומר זכריה, זה זמן של צער, זמן של מצור. עכשיו, איזה יום באמת לצום? הוא לא אומר לך איזה יום, הוא אומר לך, תשמע, יש לך חודש שזה מוכשר לצום. אבל הנה, אוטוטו יהיה בית שני, וכשיבוא בית שני, כבר לא נצטרך לצום את הצומות האלה, כי זה זמן של שמחה, זמן של חגיגה. אומר רבי שמעון, אומר המנחת חינוך, ממילא, כשנחרב הבית השני, כבר לא היה להם מנהג ברור מתי לצום את הצום. בשלמה תשעה באב, ששניהם היו באותו היום, גם בית ראשון, גם בית שני נחרב באותו היום, היה להם ברור שזה בתשעה באב. בשלמה י' ז' בתמוז, הצום הרביעי, היה להם ברור למה, ובקע העיר, שרף הפוסטומוס את התורה, כל החמישה דברים כמו שהביא הגמרא במסכת תענית, דף חבב עמוד א' למטה וחבב עמוד ב'. טוב, היה להם ברור למה, בפרט שאמרנו, שהולכים לפי חורבן בית שני. גדליה בן אחיקם, אנחנו יודעים, תחילת תשרי היה. אבל תבט, לא היה להם ברור. וכיוון שלא היה להם ברור, החליטו החכמים שכל אחד יצום בזמן שהוא מבין מה השורש שסיבב את האירוע של החורבן. רבי עקיבא אומר שאנחנו צריכים ללכת לפי תחילת הפורענות, ותחילת הפורענות מתייחסת לעשרה בטבת. למה? כיוון שבו ביום הוקטע העיר בזה שהטיל נבוכת נצר מלך בבל את עיר, מצור על כל העיר. ואילו לפי רבי שמעון ברוך הוא לא, לא הולכים לפי זמן המצור, כי המצור, אמנם זה תחילת פורענות, אבל התכלית שלה מה היה? זה היה חורבן הבית. אז ברגע שאני צם בתשעה באב, כבר נכלל בזה גם התחילת הפורענות. מה, כל הימים שצרו, כל אותם הזמנים, וכי כל אותו התקופה אנחנו עכשיו נעשה זכר של הצום, מה העניין דווקא ביום עשרה בטבת? אומר רבי שמעון, אבל בהי בטבת, הי בטבת זה כן קשור לחורבן עצמו, למה? כי בו נשמעה השמועה לאחינו שבגולה, וקבעו אותו היום יום שמועה כיום שריפה. יוצא שיש מחלוקת בין רבי שמעון לבין רבי עקיבא, ואמרנו שלהלכה, כמו מי אנחנו פוסקים, כדעת רבי עקיבא שאומר לצום בעשרה בטבת. לפי זה אומר החתם סופר דבר נורא, אומר החתם סופר, דע לך שכל שנה ביום עשרה בטבת יש בדין למעלה עושים משפט האם השנה ייבנה בית המקדש או חס ושלום עדיין יעמוד על חורבנו. אומר למה? הוא אומר, כי כל דבר הרי שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, אז כמו שהדברים הטובים הם מושפעים, בר מינן גם להפך מזה. נכון שמידה טובה, כתוב במדרש, בתנחומה ורשי מביא את זה בפרשת יתרו, בפרק חף, שמידה טובה מרובה ממידת פורענות פי 500. וזה אני מסביר, שר התורה, הגאון הקדוש רבי צדוק הכהן מלובלין, אומר, למה חכמים נתנו שיעור, כמה התחום הרי של שבת? 2,000 אמה, נכון? הוא אומר, למה דווקא 2,000 אמה? הוא אומר, תראה מה אמרת מקודם. מידה טובה מרובה במידת פורענות פי 500. הוא אומר, תראה, בפורענות ראינו בתלמוד בכמה מקומות, שנתנו חכמים
שיעור של 400. למשל, בגמרא בברכות י' ח' כתוב שמת 400 קונים לו. בגמרא בעבודה זרה בדף י' ז' כתוב, אדם עובר על יד מקום בר מינן של מינות, יש שם עבודה זרה, כנסייה, תתרחק משם 400. בר מינן יש בית של דברים של תועבה, של חוסר צניעות, אומרת הגמרא, תתרחק משם 400. כך זה עבודה זרה דף י' ז'. כמה מקומות רואים בתלמוד שחכמים נתנו שיעור של 400. אומר, עכשיו תראה איזה דבר יפה. הוא אומר, אמרנו עכשיו, במידה רעה חכמים אמרו, מת 400, מינות 400, עבודה זרה תרחיק 400. כמה וכמה מקומות, יש עוד דברים שחכמים מנו אותם בתלמוד, שצריך להתרחק מהם 400. רואים ש400 זה שיעור. יש גם בבבא בתרא, יש גם בבבא מציעא, רואים, יש הרבה מקומות בחז"ל, קניין 400. אומר, אז מידה טובה הרי מרובה ממידת פורענות פי 500, אז תעשה 500 כפול 4, כמה יצא לך? 2,000 אמה. למה חכמים אמרו, אל יצא איש מפתח ביתו, אמרו חכמים 2,000 אמה, כי מידה טובה מרובה ממידת פורענות פי 500. אז ככה זה חשבון שרבי צדוק מלובלין כותב בספרו פרי צדיק בתחילת פרשת בראשית במאמר הראשון שלו. זה מתוק, זה יפה. היה עליו השלום הגאון הקדוש רבי ברוך ממז'יבוז'. רבי ברוך ממז'יבוז' הוא היה הנכד של הבעל שם טוב. הוא היה דודו של רבי נחמן. מסופר עליו, כך מספר הרב הקדוש רבי אברהם שמחה מברניב. היה איש הורוויץ, היה איש קדוש מאוד. הוא אומר פעם, רבי ברוך ממז'יבוז' היה הולך מעיירה לעיירה, והנה הגיע לאיזו עיירה אחת, ויצאו לקראתו, איך שהוא יוצא מהפסי רכבת, יצאו לקראתו כל בני העיר. אתה יודע מה רבי ברוך ממז'יבוז'? והנה הוא למרחוק, ראה שם איזשהו אדם, עשיר, והסתכל עליו, וליד כולם, היה ככה בין האנשים, ככה, אמנם הוא עשיר, אבל הוא ככה, הולך כאחד האדם. מרחוק, נופף לו לשלום, פעם ראשונה נפגשים, נופף לו לשלום ואומר לו בוא. טוב, כולם התפלו, כולם הרימו גבות, מה לרב ולא אותו עשיר. הוא אומר לו, בוא תשב איתי. והנה הוא מושיב אותו, הוא אומר לו, תראה עכשיו, אני ראיתי אותך, אני יש לי איזה עניין סתר אליך, אתה יכול לשמוע? אמר לו, מה, זכות בשבילי, מה זכות, הרב קרא לי, מה? מאוד צמח. אמר לו, תראה, באכסניה, שאני אלך, אני רוצה שאתה תבוא איתי. טוב, הלך איתו, הגיעו לאותה אכסניה, אמר לו, תראה, יש לך בת בשידוכים? אמר לו, כן. אמר, תראה, אני יש לי נכד, אתה מעוניין להשתדך איתי? אמר לו, מה, אתה לראשי, בחיים שלי לא חלמתי לקבל כזה דבר. אני אזכה שהבת שלי, הזרע שלי, התערב עם הזרע הקדוש של כבודו, איזה זכות, איזה זכות. רבי ברוך ממז'יבוז' היה מפורסם מגדולי החסידות, מגדולי הצדיקים באותו הדור. אמר לו, תגיד, ונדן אתה נותן משהו? כמה נדן אתה שם? אמר לו, בשבילך כבוד הרב, את הבית שלי גם אני אמכור, את הארמון שלי אני אמכור, אני אתן לו בית ואני אשלם לו את השכירות, ואני אביא לו כל חודש כסף שאוכל ללמוד תורה בישהו בדעת, אין לך מה לחשוש מכלום. אמר לו, בסדר, אנחנו נדבר. תודה רבה, פרס עמו לשלום, הלכו. זה יצא השיר הזה, והנה, למחרת הגיעו משלחת, אלה, שבעת טובי העיר. אני אמרתי פעם, אל תקריא שבעת טובי העיר, אלא טובעי העיר. אלה טובעי העיר, הם רוצים לעשות מה בא להם, מה הם מבינים. איזה זכות יש לנו שהרב הגיע אלינו, פה פה פה, פה פה פעם. ואז אומרים לו, כבודו, יש לנו איזה דבר, אבל לא תכעס עלינו. תגידו, מה אתם רוצים? תראה, כשאתה הרב, קיבלת את הבן אדם הזה, עשת לו, נופפת לו לשלום, אנחנו, הלב שלנו היה לא פשוט, תדע. אבל החרשנו. החרשנו, נופפת, אחר כך כיבדת אותו, מאוד כבוד מלכים, גם זה החרשנו.
אבל עכשיו כשכבר שמועה מסתובבת בעיר, שהרב רוצה להשתדך עם הבת של העשיר הזה, בר מינן, הרב ידע שלפני כ-20 שנה, היה פה בית דין חזק מאוד, והיה לנו כוח לשבעה טובי העיר ולבית דין, ושמענו והבאנו עדי ראייה, שראו אותו מתרועע עם פלונית אלמונית, ושמנו אותם בקרקרה, ולקחנו אותם על הסוס, ואיך אומרים שם, והרכב אותו על הסוס, וביזינו אותו, וכל העיר עשינו לו סיבוב, וכולם באו, וירקו עליו, וירקו עליה, מעשים לא טובים שאותו אדם עשם, ותועבה נעשית בעיר. אז גם אם הרב יגיד עכשיו שהוא חזר בתשובה, אבל מה, זה יש לו קול לא טוב, אסור להתעבל איתו, כבודו ייזהר ממנו. טוב שאמרתם לי. נו, אז מה הרב מתכוון לעשות? אני מתכוון להתחתן איתו. אני מתכוון להתחתן. איך זה? אבל אמר להם באותו רגע שהרמתי את העיניים וראיתי את כל האנשים. כשראיתי אותו, מיד נהיה לי חשק להשתדך איתו. אם בורא עולם הכניס לי חשק, החשקים שלי הם רק חשקים טובים. התשוקות שלי הן רק תשוקות של רצון השם. אם השם הכניס לי איזה סימן שזה רצון השם, וסימן שהוא נקי, ואתם מעלילים עליו. מעלילים, לא מעלילים, ככה היה. לבנתיים, באותה עיר, היה שמה, הבית של הרב הקדוש, הרב אור המאיר. הרב אור המאיר, זה היה אחד מגדולי תלמידיו של המגיד ממזריץ'. אור המאיר, זכינו להיות על הציון שלו, הוא היה הרב, הקדוש רבי זאב וולף מז'יטומיר, זה באוקראינה, הייתי שם על הציון שלו, כן. ב6 שנים, 7 שנים, 10 שנים. הוא היה אדמו"ר קדוש מאוד, תלמיד שלו מגיד ממזריץ', יש לו חיבור על התורה, אור המאיר, זה 5 חלקים, יש לי את זה בבית. ספר יקר מאוד, והוא לא היה מתנהג בגינונים של אדמו"רות, הוא היה אדמו"ר, אבל לא בגינונים גדולים של אדמו"רות. והוא נפטר כבר באותו הזמן. אז רבי ברוך ממז'יבוז' אמר, אני כבר נמצא בעיר, בוא נלך, ניקח ברכה ממחברתו הטהורה של הרב. כלומר, מהרבנית, מאשתו. שבמדרש כתוב שההצלחה של האדם, שהוא מקבל ברכה מהזקנות שבדו. כך מדרש רבה רות, ככה כתוב. טוב, אז הוא הולך לקבל מן הברכה, ואז היא אומרת לו, תראה איך שהוא נכנס. עתה ידעתי שאינך מגדולי צדיקי הדור, ואינך בעל רוח הקודש. ואיתו מי נמצא? כל הפמליה, שבעה טובי העיר וכל האנשים. ואז מה העניין? שמעתי שאינך רוצה להשתדך עם הבת של פלוני אלמוני העשיר. דע לך שלפני 20 שנה, כשעברה הכרכרה שלו, ששמו אותו על הכרכרה, ויחד איתו הביאו את הפלונית, והיו מחובקים, שמו אותם מחובקים, כאילו ככה שיהיו קרובים, והיו כל העם יורקים עליהם, ונותנים להם מקלות, ומצערים אותם. באותו רגע, בעלי שהיה בעל רוח הקודש, רבי זאב וולף, מז'יטומיר, בעל אור המאיר, שהיה מגדולי תלמידיו של המגיד ממזריץ', הוא אומר, היה עומד בחלון, יוצא אל המרפסת, והעיניים שלו זולגות מעות, באותו שעה שראה איך שמקים בו, אמר ריבונו של עולם, אבקש ממך, שאחרי 120 שלי, אלוואי ואזכה להיות נקי, מחט, כמו אותו האדם העשיר הזה, שנקי מהחט הזה שאלינו עליו. סחרו עדים, הביאו ראיות, הביאו הכל. עומד הרב הקדוש, אבל אתה לא, למה הוא לא הולך לבית דין? כי אין, כי לפי בית דין זה הולך לפי, יש לך ראיות, יש לך פה. הוא רואה ברוח הקודש, רואה שהאדם הזה נקי, נקי מחט. הוא אומר, ריבונו של עולם, ככה אשתו הרבנית מעידה, ריבונו של עולם, הלוואי ואזכה, שאחרי 120 שלי, שאני אהיה נקי מחטאים, שאני אבוא לגן עדן, כמו הבן אדם הזה שהוא נקי מחט. וכך היה בוכה. באותו שעה אומר, אומרת הרבנית, אומר לי בעלי הרב, אמרתי די לך, שבזכות שהוא התבזה ביזיון עצום מעין כמוהו, תראה 20 שנה כבר הוא הולך עכשיו עם ביזיון, תראה כולם חושבים עליו שהוא אדם בעל תועבה.
הוא אומר, ואני אברך אותו, שאיך שיצא מהכרכרה, כבר מאחרי הביזיון הגדול, והוא שותק ומקבל את זה באהבה, אני מברך אותו שהוא יזכה לעושר מופלג. ועד אותו זמן הוא לא היה עשיר, הוא היה אדם פשוט. באמת יצא משם, וכל איפה ששם את היד שלו הצליח והנכסים שלו. אומר, ואהב לידי שאדם עשיר, אז מכבדים אותו. אומר, והדבר השני, אפילו שיהיה לו כסף, עדיין יהיה עליו שם רע. אז אני מברך אותו שיתוודע שהקדוש ברוך הוא יודיע צדקת דרכו שלא חטא ולא פגם. או איך יוודע? על ידי שאחד מזרעו יתחתן עם מישהו שהוא מצדיקי הדור. עכשיו ברגע שהוא מתחתן, נגמר, כבר לא יצא עליו שום שם רע. אומרת לו הרבנית, אשתו של הרב אור אמר, אתה ידעתי שכבודו רבי ברוך הוא מז'י בו, שאתה מגדולי צדיקי הדור, כי בעלי אמר לי, כבר לפני 20 שנה שעתיד, הבת של העשיר הזה להתחתן עם מישהו, אז זימן שאתה בצדיקי הדור. אתה מבין מה זה? איך כתוב בתנחומה? בתנחומה כתוב בפרשת מקץ, שלמה בנימין זכה להיות ראש פזחן לשכינה? למה הוא זכה? הגמרא אומר, מדרש כותב, שהיו מכים אותו, חובטים אותו בכתפיים. אומרים לו, אתה גנב בן גנבת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה שתקת? נתנו לך מכות? איפה נתנו לך? על הכתפיים חבטו בך? חייך! הוא בן כתף אף שכן. יש בגמרא בזבחים, בדף נון ג' יש דיון, טעם אחר, למה זכה לתוש פזחן לשכינה. בגמרא במגילה גם כתוב, שגם זכה להיות תוש פזחן לשכינה. מגילה כבב, תחילת פרק רביעית, תחילת פרק בני עיר. יש, אבל מי עוד זכה להיות? יהודה. גם יהודה זכה. אבל מה? רצועה קטנה הייתה. רצועה קטנה יוצאת, וגם עליה יהודה בנימין מצטער. אבל גם יהודה זכה. למה יהודה זכה? כי גם יהודה התבזה במעשה יהודה ותמר. במעשה תמר קלותו בפרשות וישב, מה הוא אמר? צדיקה ממני, חייך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת צדיקה ממני, מקור המקדש, יהודה ובנימין. עם ישראל יוצא לגלות, 10 השבטים, כולם יצאו לגלות, מי נשאר? יהודה ובנימין. אבל כל 10 השבטים גלו, יהודה ובנימין, הם קיבלו ביזיון, הם שתקו, הם מקבלים את ההשראה. יש ברשב"ם כותב בבבא בתרא ש... מכל 10 השבטים, יש, השאירו כמה אחדים שמעורבבים בינינו. אז יש כאלה משבט דן, יש כאלה משבט ישראל, וזה לא רק רשב"ם, זה מוכח בגמרא בתחילת פסחים, בפרק ראשון, שאמר לו, זה נשמע משבט דן. בזמן האמוראים, אומר לו, אתה נשמע משבט דן. אתה נשמע משבט ישראל, אתה נשמע משבט... מה הפירוש? לפי רשב"ם זה נכון. כי אפילו שגלו 10 השבטים, לא כל 10 השבטים גלו, אלא מתוכם, מכל שבט, השאיר הקדוש ברוך הוא גם כמה אחדים שיהיו איתנו ויסתובבו איתנו. אז זה רבותיי, זה בעניין של המחלוקת הזו של רבי שמעון ורבי עקיבא, וכמו שאמרנו של הלכה נפסק כדעת רבי עקיבא, שקבעו את צום העשירי לעשרה בטבת. לכן אומר החתם סופר שכל שנה... מה קרה בעשירי? בחמישי הבנתי, מה קרה בעשירי? עשירי בטבת, בו היה, בו מלך בבל, כיתר את העיר, כמו שמקטרים את סג'אייה, אז כיתרו ככה את העיר. אז זה רואים מפה, אומר חתם סופר, תראה מפה איך שכל שנה ושנה עושים משפט למעלה בעולם העליון, האם לקבוע שנה 9 באב או לא? בכללות, החודש הזה, הוא חודש, הזוהר כותב בפרשת שמות, הזוהר כותב שמה, בדף י"ב, הזוהר הקדוש אומר שכשהיה ויכוח בין יעקב לבין עשיו, בעצם היה ויכוח איזה חודשים כל אחד לוקח. אז בא יעקב אמר, אני מתחיל את השנה. רק תשרי, חשוון, כסלו. בטבת, הגיע ראש פתן עשיו ואמר, אני אקח לך אותו, עכשיו הגיע התור עליי. התחיל בטבת, חטף את טבת, לקח את שבט, בא לקחת את הדר, בהדר הוא לא הצליח. הרי למה המן רצה לבוא ולהחריט, להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים ביום אחד? למה? כי הוא ידע
שהחודש השלישי, החודש אדר זה שלהם. אם עם ישראל לקח את תשרי חשוון כסלו, אז להם מה שייך? תבט, שבט אדר. זה היה החשבון. ולכן, והחודש אשר נהפך בו, הקדוש ברוך הוא הפך את החודש, מהגאון לשמחה, מאבל ליום טוב, הפך לנו את הכל. באמת, לפי מספר מניין החודשים היה צריך להיות, שגם חודש אדר יהיה שלהם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אתה קטרקת ואמרת, הם כל ימיהם בשי פאי, כמו שכתוב בגמרא במסכת מגילה, בדף ג' עמוד ב', לדעדה עליהם מרניש נבישה כאמן, דיברת עליהם לשון הרע, אתה ראוי להשתיך אותך לכלבים, כמו שכתוב בפסחים קופת ח' עמוד א', ונהפוך את כל החודש הזה לששון ולשמחה. וגם בחודשים האלה של טבת ושבט, שהזוהר כותב בפרשת שמות בדף י' ב', ועוד כמה מקומות, בשמטות הזוהרות שלקחו אותו, שעשיו לקח אותו, גם שמה יש לנו הטבה, גם שמה יש לנו המתקה. בוא נראה. אומר הזוהר הקדוש על הפסוק, ותצפנהו שלושה ירחים. איזה זכות יש לך שאתה תרמת את הזוהר הזה. הוא לא שוכח עם זה. אומר הזוהר הקדוש, ותצפנהו שלושה ירחים. אדם לא יודע איזה זכות זאת, מי שתורם ספרים לתלמידי חכמים, אבל שלומדים בהם. ספרי קודש שלומדים בהם, כתוב בראש, רבנו אשר, בתחילת הלכות ספר תורה, ומרן הבית יוסף מביא את זה ביורה דעה, בסימן רש עין. כותב שם, שמי שתורם ספרים, ספרי קודש, זה מקיים בצוות עשה מדאורייתא, של ועתה כתבו לכם את השירה הזו. נכון? אז זה זכות גדולה מאוד. כמו לתרום ספר תורה, זה דבר גדול. תדעו לכם, שלא פחות מזה, לתרום ספרי קודש, שלומדים בהם. תדעו לכם, זה דבר גדול מאוד מאוד מאוד. תפת תלמידי חכמים שחסר להם ספרים. חסר? אז תמלו להם את הספריות. תראה מה כתוב פה עכשיו. ותצפנהו שלושה ירחים, אומר הזוהר, אילן תלת ירחים בדין הקש ישר יבי עלמה. יש שלושה חודשים ששורה בהם דין בעולם. ויש בהם נפקמינה. אם יש בהם דין, אז צריך להיזהר בכל מיני דברים. בפרט עכשיו, שאנחנו רואים את המלחמה, והגענו לחודש טבת, אז צריכים יותר רחמי שמיים, צריכים יותר תפילה. אם בחנוכה, תראה מה היה בר מינן, אז כל המאורעות, אז מה נגיד עכשיו? שחנוכה זה זמן טוב. אומר הזוהר, ומה עינינו? תמוז, אב, טבת. וכך כותב הזוהר בפרשת פנחס. דף רש נון תת עמוד א', אומר הזוהר הקדוש שם, מה זה עד החודש העשירי? דת טבת דה כדן ימי הרעב הוא. תראה זוהר פנחס, רש נון תת, שני חלקים יש, תסתכל תראה, בדפוס הזה. וגם בזוהר ביתרו, בדף הינחת כותב מפורש, הינחת עמוד ב', שעשיו לקח את חודש טבת. עשיו נטיל ברזה דילי טרן יחין, לקח את תמוז ואת אב. אתה רואה שהגמרא מתייחסת לזה. השאלה שלך, יונתן, היא שאלה במקום, והריטווה שואל אותה כבר. הריטווה, בתענית, שואל את השאלה שלך. מה אתה אומר להיזהר לגבי חודש אב? מתחילת חודש אב, אדם ייזהר לא לעשות דין ודברים עם הגוי, וידחה אותו לזמן אחר לבית משפט. הוא אומר, מה דין ודברים? הישראל מעל המזל. הריטווה שואל את השאלה שלך, יש תשובה ארוכה ברשב"א על זה, זה סוגיה שמצריכה אותנו להיכנס לשיעור ארוך בפני עצמו, אבל כן. הנה תראה, זוהר ברא ימינה בפרשת פנחס, תראה מה אומר פה, הנה רש נו תת עמוד א', אומר שמה, הנה זה פה. אתה מבין? אומר, דע לך שהימים האלה, ימים שאנחנו צריכים, הנה זה פה. תראה. אומר הזוהר הקדוש, ביומין אילן, ובגין כך טובה דלהון דינון מים, היו הלוך בחסור, עד החודש העשירי, שם זה בפרשה של המבול, בפרשת נוח, אומר הזוהר הקדוש, מה זה עד החודש העשירי דת טבת, דה כדן ימי הרעב הוא.
והתערת העיר רעב התתקפת, באותו הזמן של חודש טבת, הם נקראים ימי הרעב בר מינן. ובאותו הזמן מתעוררת הקליפה שנקראת רעב ומתחזקת. וקלה קדישה, זה המלכות, לה נהירת מגוש שמשה, היא לא מהירה מתוך התפארת שנקראת שמש. כדן, אז נאמר, נראו ראשי הערים, אילה נינון הרי חשוכה, תורים דלבטים, הרים הערורים, ובאותו הזמן התחזון ותקפו ועבדים בישין ועלמה, נראים ומתחזקים ועושים רעות בעולם. כך כותב הזוהר הקדוש, גם בזוהר חדש, באיכה, גם ככה כתוב. אז רואים, גם הזוהר חדש באיכה, גם הזוהר בפנחס רש נון תת, גם הזוהר בפרשת שמות דף י' ב', תראו, גם בהשמטות הזוהר זה מובא, כמה מקומות הזוהר הקדוש חוזר על העניין הזה, שחודש טבת זה זמן שנקרא, זה ימי הרעה. ושמשה רבנו לקחה אותו אמא שלו והצפינה אותו שלושה חודשים, מה הכוונה הצפינה אותו שלושה חודשים? הכוונה בדרך הפנימיות, אומר הזה, אומר בשמעון ברוך חי, זה הכוונה שהיא הצפינה את עם ישראל בחודשים האלה, חודש תמוז, חודש אב וחודש טבת. רואים שחודש טבת, מלבד מה שהגמרא הביאה לנו פה בראש השנה בדף י' ח', שהגמרא התעסקה עם העניין הזה של עשרה בטבת, שבו נבוכדנצר בא והקיף ועשה מצור לעם ישראל, והמצור יש בו כמה וכמה פועלויות. הדבר הראשון זה שיש מצור, אז אנשים לא יכולים ללכת ולבוא. אין חופש. החופש נסגר. הדבר השני, היוקר מתחיל להאמיר בתוך ירושלים. ברגע שאתה עשית מצור על ירושלים, אין מספיק אוכל. וגם האוכל שיש והתבועה, אז הכל מתייקר. אתה מבין? כל שק קמח רוצים עליו $100, רוצים עליו ביוקר. תראה, כשהתחילה המלחמה אצלנו פה בר מינן, חוץ מעכשיו, אז ראית, תראה, מיום לפני מכרו עגבניות ב7 שקל, יום למחרת כבר מכרו 17 שקל לקילו, 15 שקל לקילו, למה עוד איזה עגבניות, או כבר מה הביאו עוד לשוק, אתה מבין? למה? היוקר יאמיר, היוקר יאמיר, כי ברגע שיש מצור, אז הכל עולה. כי כשיש ביקוש ואין לך מספיק, ככה זה. אז ככה זה, כשעם ישראל נמצאו, היו שם, היו במצור. אז המצור הוא לא מתחיל פה בעולם הזה. המצור הוא מתחיל שם בעולם העליון. כשיש איזושהי פוענות בר מינן, זה הכל מתחיל שם. ולכן הדרך שלנו, אומר הזוהר בלך לך בדף פיוב, להמתיק מה ששם על ידי פה. וזה הזוהר כותב בלך לך דף פיוב, וזה זוהר שחוזר על עצמו כמה פעמים. על ידי התערותא דלתתא, נעשה התערותא דלעילא. בסוד תנו עוז לאלוהים. אנחנו במעשים שלנו, מעשה רחקוך, מעשה קרבוך. במעשים שאנחנו עושים פה, אנחנו משפיעים למעלה בעולם העליון. לפי זה, חודש טבת לכאורה, או חודש לא, מסמל חגיגות. עד כדי כך, שיש מקובלים שנמנעים מלהתחתן בחודש הזה. למעשה, אנחנו לא פוסקים כך. למעשה, אנחנו מתחתנים גם בחודש טבת. ואני אישית התחתנתי גם בחודש טבת. אז ככה תהיו רגועים, מי שרוצה לקבוע תאריך לחודש טבת, יכול לקבוע. אני רק אומר לכם מה כתוב, שיש נמנעים מלהתחתן בחודש טבת, בגלל מה שהזוהר כותב, שחודש טבת הוא לא מסמל לזמנים טובים. אם זה לא מסמל לזמנים טובים ואתה רוצה להתחתן, אז למה תתחתן בזמן שהוא לא טוב? אז קודם כל, בדור הזה להתעכב לא כדאי. וכמה שיותר להתחתן מוקדם, עוד יותר טוב. בפרט אם אדם עבר רגיל 20. כמו שהפוסקים כתבו ביורה דעה בסימן קע"ט, מה שכתוב שם, שלא נושאים נשים אלא במילוי הלבנה. אז כותבים הפוסקים, כל זה דווקא לפני שעבר גיל 20. אבל אחרי שעבר גיל 20, שיתחתן גם כן בסוף החודש, לא משלם מתי. מילוי הלבנה זה כשלפני גיל 20 יעשה את כל החומרות, ילך לפי מספר הימים, לפי איזה חודשים, ישחק עם הזמן, איך שהוא רוצה, אבל כל זה לפני שהגיע לגיל 20. אבל אחרי גיל 20 כבר טיפח עצמותיו, כמו שכתוב בקידושין קפצת עמוד ב' למטה, אז מה? אז הוא יגיד, אני מחמיר, בוא להתחתן בכל מיני תאריכים. לא, אל תחמיר. תחמיר להתחתן מוקדם. תחמיר להתחתן בקדושה וטהרה. עכשיו, אבל מה הרעיון באמת? למה באמת
מלבד זה, למה אפשר להתחתן? אפשר להתחתן בחודש טבת, כיוון שנס הנוקה המתיק את הדין. לפני, הרי מה, נס חנוכה מתי היה? בימי בית שני, באמצע בית שני, כמו שכתוב ברמב"ם תחילת פרק שלישי של הלכות חנוכה. נס חנוכה, שהוא מורכב משרשרת של ניסים, הן הנס של מציאת פח השמן, הן הנס שדלק לשמונה ימים, שזה שניהם מוזכרים בגמרא בשבת כ"א עמוד ב' בסוגיה של חנוכה, והן הנס השלישי שמשום מה לא הרבה מדברים עליו, שהוא מוזכר בפסיקתא רבתי, בפסיקתא ב', וגם במגילת תענית, בפרק תשיעי, שכתוב שם שלמה חוגגים שמונה ימים, לפי כשנכנסו ישראל, נכנסו הכהנים החשמונאים לבית המקדש, לא רק שהם לא מצאו אלא פח אחד של שמן, לא מצאו את המנורה. הרי בגמרא כתוב בעבודה זרה נון ב' עמוד ב', שהיוונים שיקצו את אבני המזבח, שברו את כל האבנים. לא היה להם מזבח לבנות. רש"י כותב בעבודה זרה בדף מ"ג עמוד א', שלא רק ששיקצו את אבני המזבח, אלא נטלו את כל כלי המקדש. ויש משערים שהסיפור שהמדרש כותב במדרש רבה פרשות הולדות סמכי על יוסף משיטה עם המנורה שהוציא, יש משערים שזה היה בימי היוונים בזמן חנוכה. זה היה באותו התאריך שהיוונים באו למקדש ולקחו את כל כלי המקדש. לשון רש"י בעבודה זרה מ"ג עמוד א', ונטלו כל כליו. זאת אומרת, את כל המקדש הם רוקנו. ולכן הגמרא אומרת בראש השנה בדף כ"ד עמוד ב', וגם בעבודה זרה מ"ג, וגם במנחות דף כ"ח עמוד ב', שלא היה להם מנורה להדליק. אז בהתחלה מה לקחו? מנורה של שיפודין של ברזל מחופין בעץ. העשירו, לקחו מנורה של כסף. העשירו, לקחו מנורה של זהב. לזכר לזה, האדמורים מדליקים עם המנורות הגדולות, ואנחנו משהו פודים של ברזל. נכון, דיברנו, עשינו על זה שיעור שלם, נכון? אז כתוב שם בפסיק את הדבר שלא שמים לב אליו אנשים, ולא מפורסם, צריך לפרסם אותו. שכשנכנסו גם לא היה להם איזה מנורה להדליק, וכשנכנסו למקדש, הם מצאו שם המנורה של שמונה שיפודים של ברזל. היה להם שמונה שיפודים, יש גרסה שבעה, יש גרסה שמונה. הזכיר את זה בקצרה, מערץ חיות במסכת שבת חפה לפה עמוד בית צורך. זה נך, אז היה שרשרת של ניסים. הרי המער שכותב בעבודה זרה י' ח' עמוד בית, שלמה רבי שמעון, למה רבי מאיר בעל הנס אמר לאותו אדם, שאם יתפסו אותו לאותו סוהר, אם יתפסו אותך כל פעם, תבוא ותיתן להם כסף, שוחד. אבל כשיגמר מה? תגיד אל אדם, אני לא יגע לך כלום. הביא כלבים, הביא דברים, ניצל. מעלים אותו לגרדום, אומר אל האדם הרענני, לא קורא לו כלום. אומר המרשה, לא מבין. מה הוא אומר אל האדם הרענני? הרי הקדוש ברוך הוא לא מייחד שמו על הצדיקים בחייהם, רק אחרי מותם. אז איך רבי מאיר חי? ועל ידי שאומרים אל האדם הרענני זה עוזר. אומר, לא הכוונה, אומר המרשה בשני פירושים, בפירוש שלו השני אומר, לא הכוונה באמת שהוא התכוון על עצמו אל האדם הרענני. אלא היות אני רבי מאיר נמצא איפה? בזמן חורבן בית שני, בזמן הבדור של אחרי החורבן בית שני, אני תלמיד של רבי עקיבא, מה היה הנס האחרון שהעיר לעם ישראל באותו הזמן? הנס שהעיר מאותה תקופה זה היה נס חנוכה, אומר המערשה, אלא, אומר רבי מאיר מעל הנס, האלוה דמאיר שהעיר לעם ישראל בימי החשמונאים להינצל מהיוונים, הוא יעננו גם כן בנס הזה שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו. כך מסביר רבנו המערשה במסכת עבודה זרה דף י"ה. כלומר, הערה זו שהייתה בבית שני, היא המתיקה. כי כשאנחנו קובעים הרי את התענית של עשרה בטבת, לפי מה אנחנו הולכים אמרנו? לפי בית ראשון. טוב, יש קושיה, למה לפי בית ראשון, לפי בית שני? עוד לא תירצנו את זה. בסדר? אבל למסקנה, לפי מה אנחנו הולכים בקביעת התענית של עשרה בטבת? לפי מה שהיה בימי בית ראשון. אם הולכים לפי מה שהיה בבית ראשון, ברגע שהיה נס חנוכה, נס חנוכה הוא היה גם בכסלב וגם בטבת. סוף כסלב ותחילת טבת. ואמרנו הרי שבכל דבר הולכים לפי ההתחלה. הרי שההתחלה של חודש טבת, ראש חודש טבת לעולם חל בחנוכה. אז אם ראש חודש טבת לעולם חל בחנוכה, אז לעולם יהיה טוב לעם ישראל. אז נכון, הזוהר כתב שחודש טבת, ראינו כמה מקומות איך הזוהר מביא שחודש טבת
זה לא חודש ששמח לעם ישראל, נכון? זה לא חודש שהוא שמח לעם ישראל בכללותו, כיוון שהיה בו מצור, כיוון שהיה בו צרות, היה בו צער, כמו שראינו עכשיו, ובכל זאת צריך לדעת, שגם את הצרה הזו והצער הזה, הקדוש ברוך הוא, המתיק לעם ישראל. איך המתיק את זה? על ידי הנס שנעשה לעם ישראל בחג החנוכה, וחג החנוכה הוא מתפרס על החודשים כסלו וטבת, הרי שהמשכת הנס של חנוכה, של חודש טבת, של חודש כסלו, הוא ממשיך בהשפעה שלו לחודש טבת. ועוד יותר מזה אני אמרתי, שלא רק שהוא ממשיך, אלא הוא מגדיל את הישועה. למה הוא מגדיל את הישועה של עם ישראל בחודש טבת? כי הרי איפה ניכר האור? אין האור ניכר אלא מתוך החושך. ואמרנו כמה וכמה פעמים מה שמורבי הסביר, כשעוד שהיינו ילדים היה אומר לנו, זה חידוש ששווה מיליון דולר, ואני כל כך אוהב לחזור עליו. שהמוסיף והולך ניכר מהנר החמישי. כי לפי בית שמי, הרי מה הולכים? פוחת והולך. מתחיל מהשמיני, עובר לשבע, עובר לשש. אז יוצא שלפי בית הלל, שמורים מוסיף והולך, איפה ניכר האור על החושך? איפה ניכר המוסיף והולך של בית הלל על בית שמי? רק מהנר החמישי. כי בנר הראשון, לפי בית שמי מדליקים שמונה, לפי בית הלל מדליקים אחד. לא, בית שמי יותר. לא ניכר. איפה ניכר המוסיף והולך? רק מהנר החמישי. כי כשלפי בית הלל מדליקים את הנר החמישי, לפי בית שמי, לפי בית שמי מדליקים את הרביעי. עכשיו, אבל שאתה ממשיך, הנר השישי, אז אצל בית שמי מדליקים שלישי. כשאנחנו מדליקים את השביעי, לפי בית שמי, מדליקים שניים. כשאנחנו מדליקים את השמיני, לפי בית שמי אחד. אז עיקר המוסיף והולך, שזה אומר, בפרט, שישי, גם חמישי כבר זה מתחיל, אבל שישי, שביעי ושמיני, זה כבר ראש חודש טבת. זה כבר נמצא בחודש טבת. הרי שהמוסיף והולך, אז לפעמים זה יוצא למד ואלף, אבל לעולם זה יצא, או בלמד או באלף. תמיד זה יוצא ראש חודש. הנר השישי תמיד יוצא ראש חודש. או א' טבת, או למד בכסלב, שזה א' דראש חודש טבת. אז יוצא שהמוסיף והולך, הערת הנס חנוכה, עיקר המוסיף והולך, עיקר, דווקא בשיא החושך של טבת. זאת אומרת, הישועה של עם ישראל הקדוש ברוך הוא כבר רמז לנו אותה, ולכן איפה נעשה לנו הנס? בחנוכה, בנרות, שהנרות האלה, עיקר המצווה שלהם, הדלקה כשרה בזר, כמו שכתוב במראה ביומה בדף חפדה לתמוד בית, הדלקה כשרה בזר, אבל הטבת הנרות, לא כשרה בזר, אומר הרמב"ם בהלכות מדין ומוספין, הטבת הנרות, מי מטיב את הנרות? הכהן! מה זה הטבה? הטבה מלשון חודש? טבת, לשון נופל על לשון, טבת, עניינו, הטבת הנר. אמרו חכמים, נכון שלחתי לכם את חודש טבת, שהוא חודש שבא בו פורענות לעם ישראל, בזה שנבוכדנצר המלך בבל הציל את טיל מצור, אבל אל תחששו, למה? כי חודש טבת, הפכתי לכם אותו לטובה. בוא נחלק עכשיו, ניקח את טבת, נחלק אותו לשניים. מה יצא לנו? תו, תו זה טוב, מה יש לנו? תו. זה 400, כל 400 של עשיו, הרי אמרנו שמי לקח את חודש טבת? עשיו, יבוא הטבת הנר, כלומר, השמחה, הלל, ההודעה שיש לנו בימים הקדושים של שמונת ימי החנוכה, שאמרנו שעיקר הישועה שבהם המוסיף והולך זה בטבת עצמו, והוא מתגבר, תחילת התו, תת בית של טבת, הוא מתגבר על התא ומכניע את הגונדן של עשיו, 400 של עשיו נכנעים, למה? כי נעשה לנו ישועה גדולה, ורגע שהקדוש ברוך הוא הביא לנו את הישועה בתחילת החודש, הכל נמתק, אז מה נשאר? תת בטבת, שבו תלמי המלך, כמו שכתוב בגמרא במסכת מגילה בדף תת עמוד א', בא ולקח לנו את הזקנים, חכמי ישראל, 72 זקנים שכל אחד שם אותו בחדר אחר, ותרגמו את התורה ליוונית, שפה התחיל להתקלקל האור של התורה, ואז בחושך גדול בעולם, ויוד בטבת, זה מה שקרה לנו, בר מינן, נבוכדנצר מלך בבל, זהו, יוד א' בטבת, תחגוג
תשמח, זה כבר זמן טוב לעם ישראל. אז הימים האלה של עשירי, של הימים של התענית, תת בטבת, עשירי בטבת, יוד בטבת, שאתה רואה שאפילו שזה חל ביום שישי, אתה רואה, אתה משלים את התענית, ואתה גומר אותו עד השקיעה, ואתה ממשיך אותו, ועצת הכוכבים, ורק אחר כך אתה עושה קידוש, וצריך להיזהר השנה, שחל לנו ביום שישי, צריך לשים לב, שלא לאכול לפני הזמן. יש אנשים שמתפללים, פלג מנחה. אבל זהו, אני כבר קיבלתי את השבת. הוא עושה קידוש לפני הזמן. תמתין. עד אחרי צאת הכוכבים, ואז עושה קידוש. יש פוסקים, דנים, לגבי תחילת מצווה, דנים האם אפשר להתחיל, האם אפשר לברך על המצווה לפני תחילת הזמן שלה. כגון למשל, מגיע הזמן עטיפת הטלית. נגיד בשעה 5:30, אתה רואה כתוב בדיוק זמן עטיפת הטלית. אדם שואל אותך, האם מותר לי לברך על עטיפת הטלית ב-5:29? אני אתעטף בציצית מתי? ב-6:30, אבל ב-5:30. 5:30 זה הזמן. אני רוצה לקחת את הטלית ולהגיד, ברוך אתה, עם כל הכוונות לשמוע. איך שאני אגיד, להתעטף בציצית, בום, 5:30, מתעטף. או לא, או כיוון שזמן המצווה היא מתחיל רק ב-5:30, אז ממילא גם הברכה, גם ב-5:30. אותו דבר שאלו לגבי הדלקת נר חנוכה, אותו דבר לגבי שאר מצוות, אותו דבר לגבי הקידוש. לגבי קידוש זה קצת שונה. גם מי שיגיד שלגבי שאר מצוות, לגבי שאר מצוות צריכים להתחיל רק בזמן, יש בזה מחלוקת בפוסקים. בעשרה בטבת למשל, שחל כמו השנה, ואז נכנסים לתוך השבת, אתה יכול להתחיל את הקידוש, הרי יש לך מזמור לדוד, ויום השישי, ואחר כך יש לך ברכת הגפן, וברכת מקדש השבת, ברכת קידוש היום, כל זה לוקח זמן. זה לוקח כמה דקות, אתה מנגן את זה, אתה שואל את זה, נו, בוא נגיד אלה המזדרזים, לוקח 2-3 דקות, לוקח, בטח שלוקח. אז אם אתה שואל, האם מותר לעשות את זה לפני הזמן, ובדיוק איך שאתה אומר מקדש השבת, אתה מסתכל על השעון, בדיוק נפתח הצום. אין בעיה. זה לכולם מה אפשר לעשות. למה? כי פה הזננן בתר אכילה. פה האכילה. מה אסור עכשיו? היה אסור לאכול כי הייתי בתענית. אבל ברגע שנפתח התענית, מותר לי לאכול. אז מה לי שאני אברך? רוצה עכשיו לברך לפני, למה לא? זה לא בכתר מצוות. לכן, לא מצד זה, לא מצד הזמן שלנו. לא רק מצד... זה לא קשור, במצוות עדיין לא הגיע הזמן, לא הגיע הזמן, אז אתה יכול להגיד רגע, לא הגיע הזמן של המצווה, אז מלא הברכה גם כן, נכון שברכות לא מעקבות, אבל הברכה היא חוזרת על המצווה, הביאו בזה ראיות, מכאן לכאן, אבל בתענית אני אומר זה שונה, בתענית אתה יכול גם כן להתחיל מזמור לדוד, לפני ולנגן ולברך גם לפני, מה זה לברך? להתחיל לברך לפני הזמן, וברגע שאתה אומר מקדש השבת, בדיוק מגיע הזמן, ותשתה, זה בהסבה. אין כזה דבר וזה לא נכון, כאילו אני יודע את השיטה הזו וזה לא נכון להלכה, אי אפשר ברגע שמגיע הזמן רק אז אפשר לאכול. אתה רואה, אפילו אם זה היה חל בשבת אתה רואה ראשונים אומרים לך שלא יבטל. אז ביום שישי מה? יש הבדל בין השבת לכניסת שבת? אין הבדל בזה לגבי כניסת שבת, אותו כניסת שבת כמו כל שבוע. רק מה, יש אנשים שעושים מזדרזים מדי בתפילה. אז זה לא טוב. עדיף תתפלל יותר מוקדם אפילו. אם אתה לחוץ על ה-10 דקות, על החצי שעה הזה, עד שתגיע, אז תתחיל את הלכון הרננה ואת הקבלת שבת, תעשה לפני. אני לא יודע מה כל כך צריך להיות לחוץ, אבל מי שכן לחוץ, ויש נשים שקשה להם, כל מיני דברים אחרים, או אנשים שקשה, אין בעיה. אז יעשו אותו שבת, אותו יום שישי הקרוב, יעשו את התפילה של ערב שבת יותר מוקדם. אבל לא תגיד, יעשו את זה בזמן, הוא יחכה כמו כל שנה, כמו כל שבוע, יש לו שיחה שירים בהדרשה, ואחר כך 20 דקות אחרי השקיעה מתחילים תפילת ערבית, ואחר כך תוך 10 דקות סיימו את התפילה. יצא שכרו בהפסדו. תתפלל ערבית לאט לאט, בנחת, יש לך את כל הזמן, ואחר כך תלך לבית שלך, בא בזמן, תשעזר קידוש, תאכל, תשמח, למה לא? הילדים קולטים גם מה אתה מעניין אותך.
האם מעניין אותך ישר לרוץ? אם כי שפה זה שונה, כי פה זה לכבוד שבת. פה כבר אתה אוכל לכבוד שבת, זה קצת שונה. טוב. אז תראו כמה הזמן הזה הוא זמן. עכשיו, כל מיני אנשים יוצאים שמועות עם חל פרשת מקץ שלא בחנוכה, אז אנשים מביאים מכל מיני מקומות שאולי זה סימן לא טוב לעם ישראל במינה. מי שמפרסם את זה הוא שוטה גדול. למה? שוטה, בטט. שויטה, שויטה. כן, אתה מבין, למה? למה להכניס צער לאנשים? קדוש ברוך הוא לא רוצה שיכניסו צער לבריות. הקדוש ברוך הוא רוצה שינחמו את הבריות וישמחו את הבריות. אתה רואה, אפילו חודש טבת שכבר אנחנו רואים בזוהר, ורואים יש לנו עשרה בטבת, תראה כמה אנחנו מנסים להמתיק אותו, להמתיק, שיהיה לך טוב, אתה רואה חודש אב, שיהיה לך חודש קשה יותר ממנו מכל החודשים, עתיד להיות אב של כולם, חודש טבת, חודש אב, ממתיקים אותו, ט"ו באב, הוא לא יודעים בישראל כט"ו באב, אחר כך באים לך עוד ואומרים לך, תשמע, זה לא כל החודש עטו באב, עד עשירי באב, ליל י' א' אב, לחתונות, לשמחות, כבר נמתק החודש. מנסים כל כך, תמוז, לקחנו, הנה, חצי חודש, רק בי"ז בתמוז זה זמן של פורענות. מנסים לבוא ולהמתיק. באים אנשים לך, לא, על פרשת מקץ שלו בחנוכה, דע לך, זהו, אסור לעשות את זה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב את הדברים האלה, והקדוש ברוך הוא דווקא אוהב את אלה שמסמחים את עם ישראל, לא אומר, צריכים להיות יראי השם, יראי שמי, צריכים להיות יראי שמיים, אבל לא בשביל יראת שמיים, אתה רוצה לתפוס כותרות, זה לא ככה. אז מי שיגיד לך פרשת מקץ, אתה תגיד לו, שאתה באת פה לשיעור, ואתה שמעת דברים אחרים. ומה שמעת? תגיד שאתה שמעת בשיעור, שכשיש שמיני עצרת, שמו טוב, ששמיני עצרת חל בשבת, זה זמן טוב לעם ישראל. ומי אמר לנו את זה? מי כותב את זה? כותב את זה הגאון הקדוש מדזיקוב, בספרו עטרת ישועה, ואני קורא לכם את הלשון שלו. הוא מדבר על שנת תו רש סמך וב. שנת תו רש סמך וב, זה היה זמן שחל ראש השנה בשבת, וממילא חל יום א' דסוכות בשבת, וממילא גם שמיני עצרת חל בשבת, כמו השנה הזו. אז הוא מסביר. הקביעות של שנה הזו, תו רס המחרב שחל בשבת, טובה גדולה. זה טוב מאוד לעם ישראל. הוא אומר למה? הוא עושה פה איזה חשבון, כי יש לפרש, אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד היו נגלים, כי מיד הוא מם, פי וד' שהוא סוד ד' פעמים, דופן סוד הסוכה, אני מדלג על זה, וכאשר יש לנו שתי שבתים בתוך חג הסוכות, יש לצפות על הגאולה. אם סוכות היה בו שתי שבתות, איך? השבת הראשונה, א' זה סוכות. השבת האחרונה, זה שמיני עצרת. כי אומנם שמיני עצרת זה רגל בפני עצמו, רק לשישה דברים, כמו שכתוב בתחילת מסכת יומה. בדף ג' פזר קשב, כמו שכתוב בגמרא במסכת סוכה, בדף מ"ה, כמו שהגמרא מביאה במסכת חגיגה, בדף י"ז, כמה מקומות הגמרא מביאה פזר קשה. הוא אומר, אם אמר רבי שמעון, אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגלים, איך שתי שבתות? הוא אומר, שתי שבתות הכוונה, אם שתי שבתות חל בשנה, שתי שבתות האלה חלו בתוך מועד של חג סוכות, השבת הראשונה הייתה א' סוכות, השבת האחרונה הייתה שמחת תורה, אומר, דע לך, יש לצפות על הגאולה. כך הוא אומר. הוא אומר, ולמה? הוא אומר, למה? הוא אומר, הרי הזוהר כותב בפרשת משפטים, בדף קוף-חף, והערכנו בזה פה בשיעורים, שבתשרי הרי עתידים להיגאל, נכון, מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע, האם בתשרי או בניסן, למען נאמר בתשרי, והזוהר, פרשת משפטים אומר, שבתשרי עתידים להיגאל. הרי שבתשרי עתידים להיגאל. וכשאתה מתפלל תפילת 18, מה אתה אומר בברכת השופר? תקח בשופר גדול לחירותנו. אומר הגאון הקדוש מדזיקוב, מה הכוונה? כוונה על חודש תשרי שבו אנחנו תוקעים בשופר. תקח בשופר גדול לחירותנו, ריבונו של עולם, אנחנו מחכים מתי תביא לנו סוכות שיהיה בו שתי שבתות,
כי בשנה כזו שיש לנו שתי שבתות, ושמיני עצרת, חל בשבת שמחת תורה, חל בשבת כמו השנה הזאת, תפשין פדלת, שהיה לנו אומר, אין לך עיתוי לגאולה כמו זה, כי שופר, איפה חל לנו ראש השנה, היה חל בשבת, וכשראש השנה חל בשבת, הרי לא היה לנו תקיעת שופר ביום הראשון, הרי שלפי המקובלים, למה אין שופר? על פי הפשט, על פי פשט, גזרה השם יוציאנו, השם יטלטלנו. אין שיבות במקדש סיפורים. אבל תגיד, למה לפי הקבלה? אנחנו רוצים מקובלים. הולכים לפי הקבלה, לפי הסוד. לפי הסוד? כי בשמיים תקעו בשבילך. איזה שופר לקעו? את שופר הגאולה. את השופר של המשיח. הרי שאין לך שעת כושר לגאולה כמו שנה כמו אנחנו עכשיו, שראש השנה חל בשבת, וחג סוכות חל בשבת, ושמחת תורה חל בשבת. אומר אז הגאון מצדיקוב, ועל זה אמר הפסוק, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול. ובשבת של סוכות, הרי בזמן המקדש לא רק סוכה היה לנו, אלא גם לולב, כי במקדש היו לוקחים גם את הלולב. אומר לכם, תראה, תעשה גימטריה, שבת, סוכה, לולב, בדיוק גימטריה ראש השנה. וממילא, אם ראש השנה חל בשבת, ויום טוב ראשון של סוכות חל בשבת, אז גם שמחת תורה, שמיני עצרת גם חל בשבת. הוא אומר, קח את החשבון ששמיני עצרת זה כנגד המלכות, כנגד דוד. הוא אומר, תעשה גימטריה, שבת, סעודה, דוד, גימטריה ראש השנה. הרי הוא אומר שיש לנו ראש השנה בכפליים. הראש השנה הראשון זה ראש השנה שחל בשבת. אומר הראש השנה השני, בחינה של ראש השנה, זה שמיני עצרת שחל בשבת. מתעלה כוחו להביא הגאולה לזאת בהושענא רבה ועצרת, שאז יהיה מלחמת גוג ומגוג. שימו לב על המשפט שהוא כותב, הושענא רבה ושמיני עצרת, שאז יהיה מלחמת גוג ומגוג, עיין בסדרה על מלחמת גוג ומגוג, ויהיה קיבוץ נידחים, כי יש שלוש שיטות מתי גוג ומגוג פורצת, האם בהושענא רבה, האם בשמחת תורה, האם בפורים, ויהיה קיבוץ נידחים בסוד הנקרא עצרת, שהוא עצרת ואסיפה. אומר לכן, תעשה חשבון, סוף ברכת תקעת בשופר הגדול, איך אנחנו חותמים את הברכה? ברוך אתה השם, מקבץ נדחי עמו ישראל. אומר, תעשה חשבון, מקבץ נדחי עמו ישראל, תוסיף לו עצרת, עולה גימטריה פעמיים ראש השנה. שזה סוד, שבת סוכה לולב, שבת סעודת דוד. עד כאן, לשון קודשו של הגאון הקדוש העטרת ישועה מצדיקו. תראה איזה דברים של רוח הקודש הוא כתב. לא אני אמרתי, הוא הקדוש הזה, תראה איזה דברים הוא כתב. אז לכן שאנשים לא יצערו את עם ישראל לפני שקרה בר מינן האסון, השם ישמור. אז דרשנו את הדרשות של ערוך לנר, של ראש השנה שחל בשבת, שצריכים להיזהר. אחרי שקרה אסון, אנחנו נתעודד ונלחם את עם ישראל עם דברי הגאון הקדוש, העטרת ישועה מצדיקוב. אמרתי את זה בכמה מקומות כבר, אנשים מתעודדים מזה. תראה מה הוא כותב, שבשנה שחל שמיני עצרת בשבת, הסוכות היה בשבת, יום טוב ראשון של סוכות, ויום טוב האחרון שזה שמחת תורה, אין לך זמן מוכשר יותר מהשנה, כמו שנה כזו, לזמן של גאולה. אז במקום לשבור את הרוח, לעודד את הרוח, לרומם את הרוח, להמשיך את האור שעכשיו אנחנו יצאנו משמונת ימי החנוכה, ולהמשיך אותו לכל חודש טבת, להמשיך אותו ולא להישאר אדיש. למה? כי כשאדם יורד והוא בצער, הוא עצוב, אין לו מוטיבציה לעבוד את השם. אנחנו, הדור שלנו זה לא דור חזק. מה, הוא לא בדורו של חזקיהו? מה נעשה? אנחנו לא דורו של חזקיהו. איך הגמרא שם אמרה בסנהדרין דף כ' עמוד א', אשת חיל מימצא ורחוק מפניני מיכרה. גמרא סנהדרין, תראה מה הגמרא דורשת שם, וגם תביא לי גמרא סוטה,
תראה מה תוספת הכתוב שם. מה הגמרא אומרת? אשת חיל מי ימצא? מה הכתוב אחר כך? שקר, בסוף הפרק, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם ידית עליו. אומרת הגמרא, על מי שלמה המלך כיוון את הפסוקים האלה, אתה חושב? על מי כיוון? אז יש במדרש כותב בתנחום מה כתוב בחיי שרה, שזה אברהם אבינו אמר על שרה אמנו. על שלמה המלך כתוב שאמר את זה על אמא שלו. אבל בגמרא, הגמרא דורשת ככה. אומרת הגמרא, שקר החן בבל היופי. שקר החן זה דורו של משה. והבל היופי זה דורו של יהושע. יראת השם היא תתהלה על זה דורו של חזקיהו. מה היה שם? הרי אין לך דור שלם כמו דור של משה רבנו שעסקו בתורה. כמו שכתוב במחילתא בפרשת יתרו, בשלח. מחילתא פרשת בשלח. לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. 40 שנה שהיו עם ישראל במדבר, אומרת הגמרא ביומה בדף ע"ד עמוד ב' עיני עמוד א', אין להם שירותים, אין להם בטלה, אין להם כלום. כל היום וכל הלילה עוסקים בתורה. לכן החמירו על המרגלים יותר. לכן החמירו על כל אלה מוצאי דיבה. אתם פה נמצאים בחיי אלוקות. יש לכם ענן, יש לכם עמוד ענן, עמוד אש. אתם מוקפים בענני כבוד, שמירה עליונה. אתם רואים איך הקדוש ברוך הוא מגיף לכם את כל האויבים. הבגדים שלכם עולים עליכם. איך תינוק בגיל שנה יצא ממצרים? איך הוא בגיל 40 הולך עם אותם בגדים? איך יכול להיות? כמו דוד. שאיך שאול המלך ראה שדוד המלך הוא איש מיוחד, ששם עליו את המעיל של עצמו, שאול היה גבוה מכל העם, ודוד הוא הקטן. התפלה, איך זה התלבש עליו? אמר, אין זה אלא, רוח אלוקים שורה בתוכו. אומרת הגמרא, שקר החן זה דורו של משה, והבל היופי זה דורו של יהושע. יראת השם את התעלם זה דורו של חזקיהו. מה היה בהם? אומר רש"י, כי דורו של משה ויהושע עסקו בתורה, אבל דורו של חזקיהו יותר מהם. יותר מהם. כך אומר רש"י, כך אומרת הגמרא בסנהדרין, דף חף עמוד א', למה? כי חובה לו לא של סנהדרין, מפני שם לא של חזקיהו. כמו שכתוב בסנהדרין דף צדיק ד'. עכשיו, ובתוספתא למדנו, בסוטה כתוב, בתוספתא, כתוב שמה בפרק י"א, דבר פלא, כתוב בתוספתא שכל ההצלחה של דוד המלך הייתה תלויה בבית דינו של שמואל הרמתי. בואו נפתח את זה, פרק י"א, אין. ככה זה, שכל ההצלחה זה על ידי התורה שאנחנו לומדים. הנה. כתוב כך, בתה מות רחל וכזה, הנה, ואין אתה מוצא צלצח. כיוצא בדבר אתה אומר, ושאול יושב בגבעה תחת האש של ברמה, בחניתו בידו. שואל את התוספתא, אם בגבעה, אין ברמה, ואם ברמה, אין בגבעה, אלא מי מעמיד רגליו של שאול בגבעה, בית דינו של שמואל הרמתי. כיוצא בדבר אתה אומר, עומדות היו רגלינו בשערי ירושלים. אפשר לומר כן? אלא, מי מעמיד רגלינו במלחמה? בתי דינים של דוד שיושבים בשערי ירושלים. כיוצא בדבר אתה אומר, זכריה פרק י"ד, יסוב כל הארץ כערבה מגבע לרימון נגב ירושלים, והלא נגב ירושלים מישור היה, וגבע ורימון מקום טרשין וקפקסין, אלא מה גבע ורימון עתידות להיות מישור נגד ירושלים? כך כל ארצות עתידות להיות מישור נגד ירושלים. זה תוספתא סוטה, פרק י"א הלכה ז'. זאת אומרת, מה חיזק את שאול במלחמות? התורה של שמואל הרמתי, בית דינו של שמואל הרמתי. השפעת התורה היא זו שנותנת כוח במלחמה. לכן, עכשיו שאנחנו בתקופה הזאת
שנכנסנו. הקדוש ברוך הוא הכניס אותנו לזה, לעורר אותנו. ואנחנו נמצאים במצב של רחמי שמיים עצומים. ואנחנו כל יום לא שוכחים. אפילו לרגע אחד. אסור לנו לשכוח. לא רק האחים שלנו נמצאים בתוך המלחמה. לא רק האחים שלנו לוחמים ומחרפים את נפשם. מה עם כל הצער שנהיה שכ-20% מה למדת? קוראים לזה ירי כוחותינו, ירי דו צדדי. אתה יודע איזה צער נורא זה? איך כשל, יש להם קשרים, דברים, וכל כך הרבה. אתה יודע, עוד בן אדם הלך אומר, הלך, ההורים שלו אמרו טוב הלך, הלך, אשתו אומרת טוב הלך, הלך, אבל על קידוש השם הלך. פה ירי דו צדדי, זה כבר לא נעלג על קידוש השם. מעלות יש לו, יש לו מעלות, זה שהוא מסר את הנפש שלו, זה שהוא נרצח, יש, לא נהרג הכישב, הוא לא בהיכל של רבי עקיבא, בהיכל של רבי עקיבא הוא לא, הוא נמצא במקומות, הוא נמצא איפה שנמצא, לא ניכנס עכשיו איפה, גם זה צריך לדבר, מה נעשה, אנשים רוצים לדעת גם את זה, גם זה, הכל כתוב, אין דבר לא כתוב. לפעמים זה כתוב מפורש, לפעמים מדיוקים, אבל זה כל הדברים האלה מפורשים. אבל זה גם צער. אתה יודע, בן אדם הלך, הרג מחבלים, מסר את הנפש שלו, אמר שמע ישראל, הרגו אותו, נפל עליו איזה טיל, עליו השלום השם יקום דמו, אין נקמות השם, אין נקמות הופיעה. כשהחבר שלו בא, הרג אותו, על זה אמר הפסוק, וכשלו איש באחיו. השנה שעברה כל מה שהיה וקשה לו איש באחים, אז דיברנו על זה בריחות. שני אחים, שתי אחיות, אבא ובן, אמא ובת. מה? הכל הלך זוגות, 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 כל משפחה, אחים, אחים, וקשה לו איש באחים. אין לך וקשה לו איש באחים כמו הדוץ הזה, ההרג, דוץ דדי, שהרג הורג את השני. ומה עם זה שהרג? אם זה אצל החיילים, אם זה אצל החטופים, אם זה... לא, אצל מי שזה. תגיד לי, הוא יכול מחר בבוקר לקום? איך הוא יכול בכלל? עזוב, יפטרו אותו, יגיד, היה בשוגג, היה בלחץ מלחמה, עזוב את הדין פה בעולם הזה. אבל מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו. כשהם כולם נמצאים שם, הם השליחים שלנו. שלי, שלך, וגם למי שאומר שהם לא השליחים שלו, הם השליחים שלו כי הם מוסרים את הנפש בשבילו. ואם לא היו אלה שעומדים שם, הכל רק השם, אבל על פי טבע, היו מגיעים גם, לא רוצה להגיד עד איפה. אז הם השליחים של כל עם ישראל. והם מחרפים את נפשם, גופם, ונפשם, ונשמתם, ומוסרים את עצמם. לא שאני מהלל את הצבא, אני לא מהלל את הצבא. אני לא מאלה שמהללים את הצבא. אני מהלל את הלוחמים. למה אני לא מהלל את הצבא? הרי אם הצבא הוא גוף כזה גדול, כי הוא גוף שהוא נגד התורה. ולמה הוא נגד התורה? זה לא הזמן עכשיו להסביר, אבל מילה אחת. לא צריך לשים שם לוחמות. לא צריך לשים שם נשים. כבר זה מספיק. זה כבר מספיק. לא יראה בך ערוות דבר ושם מעריך. אז לכן אני לא מהלל את הצבא, גם בנקודה הזו. יש לי עוד נקודות, אבל זה נקודה שזה נגד התורה. לא שמים נשים בכזה מקום. אתה רואה שיש מלחמה. אתה רואה שיש צער לעם ישראל. למה אתה שם שם לוחמות? לא יראה בך ערוות דבר, כי שם מאחריך. ושם מאחריך. אם, עזוב, אנחנו לא רוצים לדבר, אבל תראה כל התצפתניות, כל הדברים, מה שפקרת, עזוב. כבר כל כך יש הרבה כאב, אני לא רוצה להוסיף מכאוב על הכאב הקיים. אבל אני כן משבח, לא רק משבח, מתפלל, בוכה, וחובה על כולנו להתפלל. וחובה על כולנו לבכות, וחובה על כולנו לעשות משהו בשבילהם, זה אחים שלנו. והם נלהמים, הם עושים את הנפש שלהם. ובסוף מה? תאמין, במקום להציל, הם מצילים גם, הם מצילים הרבה, אין סוף הצלות, אלפי מחבלים כבר הרגו, לא יודעים כבר כמה, אלפים ועושים מבצעים, באמת, מעל הטבע, לא רק מעזה, בעוד מקומות. בין הנגלים לנו, בין הידועים לנו, ובין שאינם ידועים לנו.
כל מה שאומרים לנו, זה לא פרומיל באמת ממה שמתקיים. כל מה שאתה שומע וכל מה שאתה רואה, הכל זה לא פרומיל מהקיים. אבל מי יודע? אם לא היה שם את הנשים שלא חמות, מי יודע? אם היה לנו הרבה, פשוט שהיה לנו הרבה יותר. למה צריך להכניס נשים בכל מקום? שומר נפשו ירחק מהם ראשי תיבות נשים. שימו אותה כל כבודה בת מלך פנימה. למה לשים אותם שם? למה לשים אותם בתוכו? תן להם לגברים להסתדר, יהיו שם במלחמה. לא, שלא יהיה להם שעמם. מה זה הדברים האלה? תמיד גם שם להכניס את הסטרה אחרה. גם שם את הכוחים העוצם ידי. טוב. אז אומרים בזמן האחרון יותר מזכירים את בעזרת השם. אין מה לדבר. הזכירו, מתחילים להזכיר, כמעט בכל נאום, ראשי המדינה, הראשים, מתחילים להזכיר בעזרת השם, מביאים פסוקים, מישעיהו, מזפו, משם. טוב, נחמד. זה נחמד. אז מה, זה אומר שזה מתאר את הכל? אז זה אומר שמה, שהכל טהור? זה אומר שהם הולכים לפי התורה? הם הלכו לשאול גדולי ישראל, האם מותר להכניס אנשים בכל סיכון שהם מכניסים אותם? אתה יודע, החיים שלהם, אתה יודע איך נטולים בסכנות? מעל המנהרות, בתוך המנהרות, בכל מיני שיטות, בכל מיני דרכי לוחמה. אנשים מסכנים את עצמם. מה אתה חושב? זה לא כזה פשוט בכלל. התייעצתם עם רבנים, עם חכמי ישראל, למה בישיבת הקבינט לא יושבים שם חכמי ישראל? לדון. מה, אין לנו תלמידי חכמים? נכון, דיני נפשות אין דנים, אלא בדיני סנהדרין. נכון, אין לנו סנהדרין היום, אבל להציע בדרכי המלחמה, לשמוע מה נראה יותר שדעת התורה לעשות, יש לנו בדור הזה גדולי עולם, מכל החוגים, מכל המקומות, מכל הסוגים, מכל התלמידי החכמים שממיתים את עצמם בעולה של תורה, לא 10-20-30 שנה כבר. יש לך גדולי עולם בני 70, בני 80, בני 90, שכל התורה כולה פרוסה על גביהם, וגם יש להם יותר סייעתא דשמיא. זה העיניים, עיני העדה. אתה מבין? הם לוקחים את ההחלטות לעצמם, לידיים שלהם, מה עשו באוסלו? זה מה שעשו, הם החליטו, ואז עם ההחלטה באו לרב עובדיה ואמרו לו, כבוד הרב, כך וכך וכך וכך, אמר להם הרב עובדיה, אבל איך ייתן? מור אבי סיפר לי שבשבעה של הגאון, הצדיק הנסתר, הרב יוסף דיין, עליו השלום, אז הרב עובדיה בא להספיד. אז בשבעה, הוא אומר, אבא שלי סיפר, שכשהוא דיבר על זה, שהוא היה הולך, הוא היה הולך, הרי נכנס בין הערבים. אבא שלי, הוא לקח את אבא שלי, עם הרב וולטוך ביחד. בן, נסעו ביחד, לחלחול. איפה לא? בכל מקום שהיה רק קבר של צדיק, היו הולכים. אבא שלי אומר לו, מה, מה לערב? הוא אומר לו, אתה לא רואה שאנחנו רואים אותם, והם לא רואים אותנו? ואיך נוסעים? לא פחות ולא יותר. באוטובוס של ערבים, אתה מבין? אלה הכתומים. שם, המצהובים האלה. נוסעים איתם. כן. זה, אני ענק, מספר לך כלי ראשון. אז מורבי סיפר לנו שבשבעה של הרב דיין, אז הרב עובדיה דיבר שם, אומר על הערבים. הוא אומר, תדעו לכם, אם היו שומעים לנו, כך הוא אומר, הוא אומר, אם היו שומעים לנו, כל ערביי ישראל הייתי מוציא מארץ ישראל. הוא אומר, אחד לא הייתי משאיר. הוא אומר, למה כולם שונאי ישראל? כך אמר לי מורבי, שמע מהרב עובדיה מילה במילה. אתה מבין? אז באו אליו שם, עם הסכם מאוסלו, עם כל מיני הסכמים, עם כל מיני דברים, אתה, לא היה לו ברירה, לחצו עליו, זה לא שהוא באמת רצה את זה. אני יודע מבפנים כל מיני סיפורים. הבנת? אבל את הנעשה, נעשה, אתה מבין? וזה אנחנו צריכים רחמי שמיים. ורחמי שמיים אנחנו תלויים אך ורק בדו יתברך. ואנחנו נמצאים בזמן של בדיוק מה שהמשנה אומרת בסוף סוטה. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אין, אין, איזה משענת. וכי הורים ששולחים את הילדים שלהם, או אישה ששולחת את הבן שלה, את בעלה, וכן על זה הדרך. עזוב שהם לא ישנים בלילה, עזוב שכבר 70 יום אין לאנשים שינה. מכניסים את הילדים שלהם, את הבעלים שלהם, מכניסים אותם למקומות סכנה. מכניסים אותם למקומות סכנה. איך אנחנו יכולים לישון בלילה בכלל? תראו הרב זילברשטיין שיהיה בריא, עוד כמה גדולים, הם סברו שהשנה מסיבות חנוכה יעשו בצמצום. אומר למה? איך אתה תעשה שירה וזמרה גדולה והכל,
והאחים שלנו נמצאים שם, והדם נשפך כמיים במידה. אתה יכול לחגוג על, על ראש, על הראשים של האנשים? ירושלים, בליל שבת קודש, בדיוק היינו במה מדליקים. בדיוק היינו במה מדליקים. היה הזעקות. חצי בית הכנסת נשאר. חצי בית הכנסת כמו זבובים, ראית איך ברחו למקלט שם. למה? אומר, תראה, אנחנו לא הרגשנו, אמרו אנשי ירושלים, לא מבינים מה עובר על אנשי הדרום, לא מבינים מה עובר על אנשי הצפון, על הגולן, כל המקומות האלה, קריית שמונה. אז פתאום, זה ארבע זעקות, שש זעקות, כמה נפילות, כולם, תראה אותם. מה קרה? אדוני, ומה עם האחים שלך כבר? שנים בממד, שתיים בלילה, ארבע לפנות בוקר, פה עוד היה שעה סבירה, נתנו ככה, בדיוק כולם היו בבית הכנסיות, היה נחמד, אתה מבין? אבל אני בדרך, חזרתי מהתפילה, אז יוצא חסיד סאטמר, יוצא לבית הכנסת רק, הולכים לפי רבנותם, אז הם עדיין מתפללים מנחה. אז הוא אומר לי, גוצ'אבס, אמרתי לו, לא גוצ'אבס, אתה אצלך עדיין לא התפללת מנחה בכלל. הוא אומר לי, ראית? היה ארבע זעקות, הוא אומר, כתוב בגמרא, שש תקיעות עושים בערב שבת. הוא אומר, זה רק ארבע, נשאר לנו עוד שתיים. אתה מבין? זה לא ככה, אתה תצחק, תתבדח. זה האחים שלנו בצער. האחים שלנו, שהם נמצאים, והם מחרפים את עצמם. ופה צריך רחמי שמיים כפול ומכופל, גם על עצם הצרה שנמצאים. הכללית והפרטית. וגם על זה שלא בדיוק הולכים שם לפי התורה, ואנחנו יודעים שלא הולכים שם לפי התורה. ופירטנו מספיק דבר אחד שאמרת, לא צריך עכשיו להגיד עוד. וכל המצב הזה הוא מצב שמצריך מאיתנו רחמי שמיים. אני אגיד לכם את האמת, הרגשה שלי. היום בתפילת מנחה התפללנו, עלה משאלה שליח ציבור. אומר לכם את האמת, אני התביישתי. למה? אבינו מלכנו כבר לא היה כמו לפני שבוע, שבועיים. הוא אמר אבינו מלכנו, אבל היה כל כך, אבינו כאן למדה, אבינו כאן מעלינו, איזה משמחה. לא בשביל זה אמרו לך גדולי ישראל להגיד אבינו מלכנו בימים האלה. המטרה של אבינו מלכנו הוא לעורר רחמי שמיים. תפתח את ההיכל ותבקש רחמי שמיים. תגיד חמש אבינו מלכנו מתוך כל ה-20 ו... אבל תגיד אותם כמו שצריך, טוב, מעט, החנונים בכוונה, מרבות ולא כוונה. אבינו מלכנו, מנה מגפה מנחלתך, אבינו מלכנו שלך רפואה שלמה לכל חולם, אבל תגיד את זה כמו בן אדם. היום אני התביישתי, בתחילת מנחה אני התביישתי היום. אתה עוצר אותו, לא? אני אעצור אנשים, מה אני אעצור אנשים, מה אני בשבק שאני עוצר אנשים? אני לא מתלך לתקן אף אחד, אני רוצה לתקן את עצמי. כשאני מדבר, אני מדבר לעצמי, ומי שרוצה, כולנו מתחזקים ביחד. אני לא אומר לכם מתחזק, אני אומר לכולנו. אני אומר לעצמי, בראש ובראשונה, איך אמר פעם הרבי שלום שבדרון אומר, שהיה איזה ליל שבת, הוא אומר, חזרתי מדרשה, הוא היה דורש בזיכרון משה. ומורבי היה הולך אליו, לדרשות, בליל שבת. פעם אחת היה שלג כבד בירושלים, יותר מ-20 ומשהו סנטים מתמלא. אז רבי שלום שבדרום, כשרצה לאמר לשתו, איך נלך לדרשה, יהיה אנשים, אמרה, לא, לא נראה, תלך, מה יש? טוב, הלך. אז אבא שלי אמר לי, אני בא, ואני מרחוק, כבר שומע את הרב, שהוא התחיל, והכל. אמרתי, מה, איך? אבל לא שומע רעש, ולא כלום. מגיע לבית הכנסת, רואה באמת אין אנשים. ומורבי סיפר, אומר, הרב שלום שבדרון נמצא, אומר, אני נמצא, עוד איזה אחד, שתיים, אז זהו, זה היום את מדרשה. אומר, אחרי הדרשה, אומר, כבוד הרב, מה חיזקת אותנו? אמרה, תודה רבה, הרב, למה טרחת השלג והכל? אומרתי, אני אספר לכם סיפור. אומר יום אחד, אני אחרי הדרשה פה בליל שבת, לפני שנים, עוד עשרות שנים היה דרושם. הוא אומר, הוא היה הולך וראה את הרב מבריסק, הגריז, רבי יצחק זאב סולובייצ'יק, על אבא שלו. הוא אומר, ראה אותו הרב מבריסק, ואמר לרב שלום שבדרון, נו, איך היה הדרשה? אז הוא אמר לו, הגוט גוט, היה טוב, טוב, היה לא סתם, היה טוב מאוד. אמר, תגיד, ואתה חזרת בתשובה מהדרשה שדיברת? ואיך סיפר? הוא אומר, אז תראו, אמר להם רב שלום שבדרון, אמר להם בדרשה, אמר למורבי, אז אני באתי לפה לדרשה להתחזק בעצמי. זה מה שאני אומר, אנחנו מדברים,
אנחנו מחזקים בראש ובראשונה, קודם כל, כל אחד ואחד את עצמו, את עצמי, וכולנו מתחזקים ביחד, בלשון רבים אנחנו מדברים. כולנו מתחזקים, כולנו מתעוררים להתפלל יותר, לכוון יותר, בפרט שיש שם, יש שם בחינה של ושף מאחריך, צריכים יותר לחמי שמיים. אז נכון, הרבה צדיקים יש שם, הרבה אנשים שמוסרים, אבל קופים אותם, זה לא שהם אומרים, זה לא ממחירה אישית שלהם. תראה כמה יחידות שאנשים הלכו ואמרו, לא, אנחנו רוצים להיות רק במקום שיש גברים. ושם מכניסים להם בדווקא. מה, אל תחשבו שזה לא בדווקא. זה הכל פה מחשבת רשע. הכל זה מחשב רק רע כל היום. אנחנו לא נמצאים פה במקום שאנחנו מלקקים דבש. אבל זה חלק מהגלות שאנחנו נמצאים בה. ובשביל זה אנחנו מתאספים, להתחזק, לבקש רחמי שמיים על כל הלוחמים, על כל ההורים שלהם, על כל נשותיהם, על כל הילדים שלהם, על כל הבנים, על כל הבנות. יש כאלה, יש להם נכדים, והם הולכים, ולפי החוק הם לא חייבים ללכת. תראה, זה מסכן שנהרג, יש לו 6 ילדים. לפי החוק לא חייב ללכת. הלך, מסר את נפשו, היה תלמיד חכם, היה אברך, 9-10 שנים, אומר, למד, אשתו אמרה, היה לומד 10 שעות רצוף ברציפות. הוא אומר, מנצל את הזמן שלו לתורה, הוא אומר, יום ולילה, עשה את כל מבחני הרבנות, ועוד שנתיים עשה דיינות. אתה יודע מה זה? למה אתה מתחכם? כמה צדיקים? תראה ספר מהו ישראל שחכם עובדיה. שם של הדרשות. איפה? יש פה? איפה? דרשות, הדרשות שלו. אם יש, אתה אומר זה בפנים? רגע, בוא נראה ליחות עולם. לא, מהו ישראל? מהו ישראל של הדרשות? פה, בפנים? לא, אין שם בפנים בויה. הנה, הנה, יש פה, הנה. הנה, תראה, לא, זה הטבעת המלך, זה ג' איפה הדרשות? לא, זה על השס. או, הנה פה. הנה, הנה, מצאנו. תראה, נקרא לכם פה 2-3 שורות, ובזה נסיים היום. תראה, בוא תראה פה, יש פה דרשה שהוא כתב בדיוק מה שהיה במלחמת כיפור, כל מה שהיה אותה שנה. תראה, אתה קורא את זה, תראה איך הוא התבטא, מה הוא אמר, איך צריכים, אנחנו צריכים להתעורר. הוא מדבר על השנה, איך עברה השנה, אז הוא מזכיר פה, אומר, תראה, הנה, אני קורא לכם בספר מאור ישראל דרושים של הרב עובדיה, עמוד ד', דרשה שהוא דרש בחודש אלול, תשמ"ב, ערב ראש השנה תשמ"ג. הרפתקאות רבות עברו עלינו שנה זו. במיוחד במבצע שלום הגליל, במלחמה עקובה מדם, שנהרגו לנו למעלה מ-600 חיילי צה"ל. בתוכם הרבה יראי שמיים מרבים, ובמיוחד 40 חיילי ישיבות ההסדר. וזאת מלבד פצועי צה"ל, שרבים מהם נשארו נכים כל ימי חייהם, בלי ידיים או בלי רגליים או בלי עיניים וכו'. וזאת מלבד הרבה הרוגים ופצועים בתאונות דרכים בכל ימות השנה, ואין לך יום בר מינן שאין בו תאונות קטלניות. וכל זה נגזר ונחתם ביום הכיפורים. אילו ידעו אלה שאינם עוד איתנו ונמצאים בעולם האמת, כי כך יקרה להם במשך השנה, נתאר לנו כמה היו מתעוררים ביום הכיפורים לשוב בתשובה שלמה ולהתחנן בדמעות שליש לבטל הגזרה מעליהם. ולא רק הם היו עושים זאת, אלא כל בני משפחתם, אילו ידעו מה יקרה ליקירם זה, לא היו נחים ולא שקטים עד שהיו מבטלים הגזרה. חמי יעמוד בסוד השם. עד עכשיו, 125 חיילים מתחילת המלחמה הקרקעית. 125. ולפני כן מה? קרוב ל-400 חיילים שנהרגו ביום הראשון, בימים הראשונים. וזה תוסיף את כל אלה הלוחמים והמתנדבים שיצאו מהבית שלהם על דעת עצמם. אם זה שוטרים, אם זה אני שומע שגם מהשב"ס אנשים שיצאו מעצמם מסרו את נפשם, או כל מיני אנשים אחרים שמסרו את הנפש. איפה כולם נעלמו? ומה עם כל אלה הרוגים? אני כבר לא יודע את המספר, אבל עברנו את ה-1600 כבר עברנו. בר מינן, כ-1600, אם תיקח, אומרים 1400 זה לא בדיוק, זה קצת יותר, תוסיף 1400 ו, כי לא אומרים לך מדויק, כי גם יש עדיין נהדרים וכל מיני, תוסיף 1400 ו, ותוסיף עוד את ה-125 האלה, ותוסיף, כבר,
עזוב, למעלה מ-1500, לכולה על מה עברנו? אתה יודע מה זה 1500 מתים? טוב, מתוכם כמה גויים יש? כמה? כמה? כמה הודים, כמה תאילנדים, כמה פה, כמה שם? בוא נגיד, אני באמת לא יודע. למעלה מ-1500 יהודים, הנה הוא אומר לך, הוא יודע, הוא טיפל בשורה. 1500, למעלה מ-1500 יהודים נהרגו תוך זמן כל כך קצר. אתה יודע מה הפירוש? ומיטות משונות ואיומות במובן. מה זה אומר לנו? אנחנו צריכים יותר להתפלל על עם ישראל. אילו היינו יודעים את זה הרי ביום כיפור, אילו היינו יודעים את כל זה בראש השנה, ביום הכיפורים, היינו מזעזעים על השמיים בארץ. ודאי שכל אחד ואחד היה תופס את הספר תהילים, ולא היה ישן כל הלילה בליל כיפור, אם היה יודע שיש כזה דבר. ממדי האסון עדיין לא נגמרו. אנשים חטופים, אתה אומר, אולי יצילו אותם, בר מינה. השם הרחם, הרגו אותם, בר מינה. לא רק הרגו אותם, גם כל פעם מוצאים לך עוד גופות שכבר הרוגים. בן אדם נמצא, משפחה שלו נמצא, כבר 70 יום הוא מחכה, אחרי 70 יום מודיעים לו, אדוני, מצאו את הגופה של הבת שלך, נמצאת שם בר מינה. מצאו את הגופה של הילד שלך, נמצא שם בר מינה. אתה יודע איזה צער, איזה דור הזה? ומה תגיד על זה, מסכנים, השם ישמו, עשו, מצאו חלקי גופה, מצאו, הביאו אותה לקבורה. עשו הכל, והנה עכשיו מצאו עוד הפעם, עוד חצי מצאו עוד הפעם, בהריסות, ואז המצאו עוד, עכשיו עושים קבורה שנייה. יפתחו עוד פעם את הקבר, ישימו את המת עוד הפעם. איזה צער, איזה ייסורים, איזה, כמה שאלות יש שם, כמה דינים מתחדשים שם בהלכה. לא פשוט. לכן, בעזרת השם, אנחנו מחכים כל רגע ברגע. ישועת השם, ישועת השם, כרף עין. מה זה הרף? אז יש מסבירים, הרף הכוונה, מצמוץ עין. אבל בעלי החסידות אומרים, אומר, ישועת השם כהרף עין, כבר העין כבר עופפת. כשהעין עופפת, שאתה כבר תשוש, כבר שאתה גמור, וכבר אומר לך, ריבון, עכשיו אני מביא לך את הישוע. ואין שעת כושר, כמו הזמן הזה עכשיו שאנחנו נמצאים, כמו שאמרנו, הבאנו את זיקוב שכותב, שמיני עצרת, הל בשבת, זמן מסוגל לישועה, זמן שמסוגל לגאולה. ואנחנו אחרי שרשרת הניסיים של חג חנוכה, ונהיה המתקה לחודש טבת. לכן מה אמר להם שם יוסף הצדיק? הוא תבוא, אמר למנשה, מה הוא אמר לה? הוא תבוא רוח טבח ואחן. טוב, אז טבח ואחן, אנחנו יודעים, זה חנוכה, לא? כמו שאומר השבטי גיבורים, חטא של טבח, יחד עם הטבח ואחן, מה יצא לנו ביחד? חנוכה. אבל לא שמים לב מה לפני. מה נשאר? הטט בית של טבח, זה חודש טבת. שאומר לו, דע לך, הוא תבוח טבח ואחן, שחנוכה הוא מתפרס לא רק בכסלו, אלא גם בטבת, ברגע שיהיה הוא תבוח טבח ואכן שחנוכה יהיה בחודש טבת, יהיה בשורות טובות לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שיהיה לנו בשורות טובות. בכל השבועים הקדוש ברוך הוא יחזיר אותם בריאים ושלמים, שיהיה להם כבר ניסים ונפלאות, בדרך הכי טובה שהקדוש ברוך הוא מבין שטוב להם, וכל אלה שכבר יצאו, שהשם ירפא להם את הנפש. וכל אלה שמסרו את נפשם, וכל אלה שמוסרים את נפשם, ואין סוף מסירות נפש, מאיפה תתחיל? כולם מוסרים את כל עם ישראל, כל אחד בחלק שלו, שקדוש ברוך הוא יחזק את רוחם, יחזק את כל הלוחמים וכל החיילים שיחזרו לביתם בריאים ושלמים, ויהיה לנו ניסים וישועות מעל הטבע, ונזכה בעזרת השם שקדוש ברוך הוא יהפוך את הימים האלה לששון ולשמחה, לשועה ולנחמה ולגאולה קרובה ברחמים במהרה בימינו, אמן ואמן.